ערב טוב, אני שמח להיות כאן הערב בלוד, בבית כנסת היפהפה הזה, ברוך השם. מקווה שהדרשה תהיה לא פחות יפה. יום הדין מתקרב, כמו שאתם יודעים, ראש השנה בפתח. אצל רוב האנשים בעולם, עולם כמנהגו נוהג. כמו שאומרים באמריקה, business as usual. הכל כרגיל, תפילת שחרית, עבודה, הכל כרגיל, חוזר הביתה, יושב בטלוויזיה, חתונות כרגיל, בר מצווה כרגיל. אף אחד לא מתרגש. בודדים הם האנשים שרועדים. אם יש לאדם משפט פה בתל אביב, אבל אני יודע מה, הלך מכות עם מישהו באיזה תחנת דלק, פתח לאיזה מישהו את הראש, תפסו אותו משטרה, עצרו אותו ליומיים, עברו כמה חודשים, משפט. חודש לפני המשפט הוא לא ישן. אולי יתנו לי שנה מאסר, שנתיים מאסר, כמעט הרגתי בן אדם, יכולים לקרוא ניסיון לרצח. הוא רועד. וואו. במתח, כל הביזנס שלי התמוטט, אשתי, הילדים, מי יודע מה עשו לי בבית סוהר, מי יודע איזה שופט, והעורך דין, והוא מדבר עם העורך דין, והעורך דין ככה מגמגם. אם נגיד הוא היה שוקל 200 קילו, ירד ל-100. מה קרה, משה? אני קצת במתח. שערו הלבין. שער שחור, תוך חודשיים נהיה לבן. סיגריה אחרי סיגריה, מעצבים. פגישות אצל הפסיכולוג, פעמיים ביום. הוא לא יכול לעבוד, לא יכול לתפקד, אין לו יציאות בשירותים. כולו רועד, מתפרץ על הילדים שלו כל רגע בצעקות ועל אשתו. מה קרה לך, נהיית ככה? את לא מבינה את המצב שלי? אני במתח. מה אתה כל כך במתח? הולכים לחרוץ את גורלי. עוד חודש משפט. כל מה שאמרתי אמת, נכון, אם זה עלינו, לא עלינו, ככה היינו מתנהגים. לא הגזמתי, זה ככה, אחד פלוס, אחד מינוס, אבל בערך זה מה שקורה. אז למה ריבונו של עולם, יום הדין הגדול והנורא, על כל השנה, על מיליארד עבירות שעשינו, על מיליארדים של מצוות שפספסנו, על נצח נצחים, מה יהיה, לאן נלך, מה יהיה גורלנו בעולם הבא, הכל הכל ייקבע ועוד חוד, שבועיים שלוש, זהו. איך יכול להיות שאנחנו עולם כמנהגו נוהג, הכל כרגיל. ביזנס as usual. אם אני הייתי מכונאי, נגיד, והייתי יודע, יש לי משפט, היד שלי לא הייתה יכולה להבריק את הבורג. היא הייתה רועדת. עשר פעמים זה היה נופל. מרוב המתח. פעם אחת, נסעתי בשתיים בלילה, באותה תקופה אני הייתי מדבר בבית הכנסת של הגרוזינים בניו יורק. בקווינס. ארוך השם, היה לי חיבור חזק מאוד עם הקהילה שם. כל הגרוזינים האמריקאים, אלה שכבר גדלו באמריקה, אחד אחד זכיתי לקרב אותם, להחזיר אותם בתשובה. שעסקים, אנשים משוק היעלומים, הזהב, נדלן, מניות. הרבה אנשים שארוך השם הצליחו בביזנס, אחד אחרי השני, לאט לאט התחילו להתקרב. בדרך חזרה הביתה, שתיים בלילה בדרך למונסי, אני גר איזה שעה וחצי נסיעה משם. זה כביש חשוך, מלא בעצים משני הצדדים, יערות שלא נגמרים בעצים, אין אורות בכביש. שתיים בלילה, אתה בדרך כלל לבד בכביש בשעה כזאת. המהירות המותרת שם זה אפילו לא 90 קמ"ש. בכוונה עושים את זה לאט כדי להוציא מאנשים כסף. אז אתה נוסע שם 120, 130,
אז ישר עוצר אותך שוטר, אבל זה מפחיד, זה לא כמו בארץ. מה נשמע אחי? רישיונות, אתה מוכר לי. אין כזה דבר באמריקה. שופט, שוטר תופס אותך, אתה מתחיל לראות. פתאום שתיים בלילה, וי וי, בליק את האורות שלו. ושניים הם באים ככה עם היד על האקדח. כי באמריקה יש אנשים שלא קבל רפורט, יורים, הורגים את השוטר. פה עוד לא הגיעו לזה, ברוך השם. מתקדמים לאט לאט לכיוון. אבל עוד לא הגיעו לזה לראות בשוטר בשביל 200-300 שקל רפורט. זה עוד לא הגיע, ברוך השם. אבל שם עושים את זה. עכשיו יש להם כבר מצלמה, היא כל הזמן מצלמת. בעיה שם. בקיצור, הם באים ככה עם הפנס, עם היד על האקדח. ואני הרגשתי שהידיים שלי רועדות, ככה. לא יכול לעצור את זה, האצבעות רועדות. ושאונו את זה, אמרתי, מה, זה ניו ג'רזי, פה זה נאצים פה. מילא, ניו יורק, בסדר, אבל פה זה נאצים. איך תדע עכשיו מה יהיה איתם? תביא מהראשונות, הוא מחפש את הראשונות. מול העיניים שלי הראשונות, של האוטו. מול העיניים, על הספר של האוטו. עיניים להם ולא יראו. בן אדם לא מתפקד בשעת לחץ. אז הוא רואה ככה, עוד יותר הוא חושב. בסוף מצאתי איכשהו את הראשונות, נותן לו את הראשונות. הוא יושב באוטו שלו איזה 5 דקות, כותב את הרפורט. אחרי זה בא, נתן לי את הרפורט. ישבתי כמה דקות להירגע ונזכרתי בגמרא. איזה גמרא? לפני פטירתו של רבי יוחנן, בן 120 שנה הוא היה, רבי יוחנן, באו התלמידים שלו ליד מיטתו, אמרו לו, רבנו, לפני שאתה עוזב אותנו, תן לנו ברכה. אמר להם, אני מברך אתכם שיהיה עליכם מורא שמיים כמורא בני אדם. תפחדו מהשם כמו שאתם פוחדים מבני אדם. כשאני למדתי את הגמרא הזאת, אמרתי, מכל הברכות שבעולם הרב לא יכל לתת להם קצת ברכה יותר מכובדת. מה זה תפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים מבני אדם? זה עילבון, זה לא ברכה. אבל אחרי שהשוטר הלך והיד עוד הייתה רועדת, הזכרתי טוב טוב בגמרא הזאת, אמרתי לעצמי, תראה מה זה. האם אי פעם בחייך, אני שואל את עצמי, בזמן שבטעות הדלקת אור בשבת, או קיבלת אור בשבת, או ברגע שדיברת איזה רבע שעה לשון הרע על מישהו, אחר כך התחרטת והוכיחו אותך, אמרו לך לשון הרע, ופתאום הרגשת שהגזמת, או שאכלת איזה משהו ואמרו לך, תשמע, הכשרות של זה היא לא כל כך טובה, ביטלו להם את הכשרות, או כל מיני תאונות כאלה שקורות לאדם. האם קרה פעם אחת שרעדת ככה בידיים? ככה אתה לא מתפקד, כל הגוף שלך דופק על 200, ככה, וואו, הדלקתי אור בשבת בטעות. וואו, חורבן, היד שלך רועדת ככה. זה לא קורה. אנשים מדליקים אור בשבת, אוי, שבת, 10 שניות. בוא שמע בדיחה, אחי. אתה יודע מה קרה לך לפני 10 שניות? מה קרה לך לפני 10 שניות? מי יודע מה קרה לו? אם היום היה בית מקדש, מה היה צריך לעשות הבן אדם הזה שם? נגיד שהוא חי בצפת או בטבריה. עכשיו הוא צריך לבוא משם כל הדרך לירושלים, ואז לא היה מכוניות כמו היום. צריך לבוא על חמור, על סוס, עגלה וסוס. עד שמגיע לירושלים 2 שבועות דרך. לא היה כבישים כמו היום. כבישים יפים, חלקים. הוא היה צריך עם החמור להעלות את הסלעים בין העצים, בעלייה שם, ראיתם בצדדים של ירושלים את העצים? היה ככה עולה על הסלעים, החמור, פתאום החמור מת בדרך, צריך ללכת לבד. עד שמגיע לירושלים, הנשמה יוצאת לו. עכשיו שהוא כבר בא לירושלים, אם לא שדדו אותו בדרך הניסים, הוא צריך לבוא לשוק, לקנות שם את הבהמה, לעבור לבית המקדש, לעמוד בתור שעות על גבי שעות,
עד שמגיע זמנו, ולהקריב את הבהמה, קורבן חטאת. אז הוא רואה את כל הדם, ואיך הכבש ככה מפרפר. אנשים יש להם לב חלש, לא כל אחד בנוי לזה. הוא רואה ככה את הכבש, איש, כל מלא דם. קבל הלם, הוא רואה אותו, הוא קופץ, איך הרגליים שלו קופצות, הגוף. קבל חלחלה. אומר לו הכהן, תעשה וידוי. זה מה שהם צריכים לעשות לך יותר גרוע, חיללת השבת. וסקילה זה יותר גרוע מזה. אני מקבל חלחלה. טוב, נגמר, הסיוט נגמר, עכשיו צריך שבועיים לחזור. כל הירידות בסלעים זה יותר קשה עם החמור. יותר קשה לבהמות לרדת ירידות מאשר לעלות עליות. עכשיו הוא פתאום מתגלגל, נופל, נשבר לו הראש, נשבר לו היד. בסוף הגיע חזרה לטבריה. בינתיים העסק שלו פשט רגל. יש לו פועלים, ניקו את כל החנות, את כל הבסטה. לא נשאר כלום, מה? חבל הבית הלך לחודש, ביזנס ימשיך לעבוד. בקיצור, מפעם אחת בטעות חילול שבת, נגמרו לו החיים. פשט רגל, חודש ימים, זה רק פעם אחת. והיום בן אדם בטעות מחלל שבת שנייה, בטעות. חוזר לסדר היום, מיד אחרי כמה שניות, מספר בדיחות. עבדה לנו עירת שמיים. כתוב בתורה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעימך? מה אני מבקש ממכם? כי אם להירא את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, שמוע בקולו. מה זה כי אם? כי אם. זה מיעוט. רק דבר אחד. רק דבר אחד אני מבקש ממך. מהו? יראת שמיים. שתהיה ירא שמיים. אפשר לחשוב שזה כלום. איך שהתורה מדברת על זה, כאילו אתה לוחץ על זה כפתור ונהיה ירא שמיים. לפני 23 שנה, היה לנו סמינר בניו יורק, בניו ג'רזי. הביאו את הרב דוב קוק מטבריה. צדיק יסוד עולם. הביאו אותו לשבת ללמוד בסמינר, שיהיה הצלחה שהחילונים בסמינר יחזרו בתשובה בזכות הצדיק שיושב ולומד שם. אז על 3 ימים הוא לא הפסיק ללמוד, לא הלך לישון. כל בישיבה, 3 ימים הוא לא זז מהכיסא. פה ושם הוא נמנם, קצת אסורה, שהוא מתעורר, ממשיך ללמוד. אחר כך באתי אליו ביציאה, אמרתי לו, כבוד הרב, ייתן לי בבקשה ברכה. אמר לי, על מה אתה רוצה שאני אברך אותך? אמרתי לו, שאני אהיה ירא שמיים, שאני אהיה צדיק. הוא אומר לי, אני לא יכול לתת לך כזו ברכה. זה דבר שהוא בידיך. זה דבר שהוא בידיך. אמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה שהיצר הרע שבי ימות, שלא יהיה לי יצר הרע. הוא אומר, זה לא ברכה, זה כללה. בלי יצר הרע, אין לך ניסיון, אין לך מה להיות פה. כל העניין שיהיה לך יצר הרע ותהיה צדיק. שומעים? פתח לי את ההבנה על החיים ברגע אחד. מה אתה רוצה להתפטר מהיצר הרע? היצר הרע זה הדבר הכי טוב שיש, בתנאי שאתה נלחם בו ומנצח אותו. אם אתה מפסיד, אוי, אז אתה בצרה גדולה. אז התורה אומרת, כי אם להירא את השם, כאילו כלום. מה זה כי אם להירא את השם? 70 שנה של עבודת פרך, להגיע למדרגה של יראת שמיים. אתם יודעים מה זה אדם ירא שמיים? מה זה אדם ירא שמיים? אתם יודעים מה ההגדרה של אדם ירא שמיים בדורנו? אתם רוצים שאני אתאר לכם אדם כזה? תגידו לי, אם מישהו מכם הוא מתאים לתיאור שאני נותן, שיפנה אליי בסוף הדרשה, אני חייב לקבל ממנו ברכה. אני לא צוחק. אבל בתנאי שאתם לא מגזימים ולא מתכננים. אם מישהו עומד בקריטריונים של מה שאני אומר עכשיו, אז איך אומרים? צריך להסיר בפניו את הכובע. קודם כל, יראת שמיים, הכוונה שכל פעולה בחיים שלך, הקדוש ברוך הוא מעורב בה. הכל זה באמונה, הכל זה בביטחון, הכל זה ביושר, שמירת העיניים, שמירת הלשון, שמירת האוזניים. אתה מאוד מאוד מקפיד איפה ללכת, איפה לא ללכת.
יש הרבה מקומות אתה לעולם לא תדרוך שם. למשל, חתונה מעורבת. של מי? של בן דוד שלך. גדלתם ביחד, פה בלוד, מהקהילה. הוא גם שומר שבת, אבל עושה חתונה מעורבת. אתה בא אומר לו, יא חביבי, אני לא מבין, אתה הרי יודע את האמת. שמעת דרשות, שמעת דרשנים, אתה יודע שריקודים של גברים ונשים זה אבון גדול מאוד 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 מאוד. איך אתה לא רואה שבחתונה שלך תחתי 400-500 איש ותזעזע את השמיים והקדוש ברוך הוא יבכה עליך וכל החתונה שלך ממצב של ברכה, הכל חס וחלילה הופך למצב של טומאה, ואני לא רוצה להגיד כללה, אבל זה מה שזה, לצערנו הרב. איך אתה לא עובד? אנשים יבואו, יגעו אחד בשני, אנשים מי יודע מה מסתכלים, מה אומרים, מה מדברים, גברים, נשים. אז לא כבר שזה מושב לצים. האם בגרוזיה מישהו היה מעיז לעשות כזה דבר בקולאשי? מישהו היה עושה ליד החכם רפאל כזה דבר? מי היה עושה כזה דבר? חתונה מעורבת. אדם מהבושה היה הולך להתחבא שנתיים. מי היה עושה כזה דבר? מי היה מסכים לעשות כזה דבר? אז בן אדם, הוא לא נכנס לחתונה מעורבת, לא משנה מי זה, זה בן דוד שלך, זה אח שלך, זה לא משנה מי זה. אני לא יכול, מה אני אעשה? אני פוחד מהקדוש ברוך הוא. אומרים לך, לא, לא, אבל תבוא רק לחופה. אומרים לך, תבוא לחופה. אז אתה אומר, אבל גם לחופה אני לא יכול לבוא. לחופה אני גם לא יכול לבוא. למה אתה לא יכול לבוא לחופה? חופה, רב בר, מברך, שני עדים קשרים, תלך לפני הריקודים. למה בחופה אי אפשר לבוא? מי יודע? יש רבנים שמתירים כדי למנוע חיכוכים במשפחה ומריבות, בסדר. אם הרב שלך התיר לך, תשמע בקולו. אבל למה גם לחופה לא כדאי לבוא? מי יודע למה? למה? בסדר, נגיד שמושיבים את הגברים פה ואת הנשים פה, בבית הכנסת, הם יושבים קצת מופרד, ויש חופה, והרב, וברכות, ובאים רבנים, ומברכים ברכות, ומיד אתה הולך הביתה אחרי זה. איך אומרים? לא סוף העולם. אבל למה גם לזה לא מומלץ? מי יודע למה? כן. חילול השם. הולכים לעשות פה מסיבת סדום ועמורה בעוד כמה דקות האנשים האלה. במקום להתחתן בקדושה, הם מכניסים את כל הדברים הכי נוראים שכתובים בתורה על גילוי עריות. אביזרי הוא לגילוי עריות. חילול השם. אנשים יאכלו בלי ברכות. אנשים יגעו אחד בשני. גברים ונשים יחליפו מספרי טלפון. ימשיכו אחרי זה בגלל החתונה שלך לעשות עבירות. מי יודע אם גם הפלות לא יצא מזה גם בסוף. רצח. הכל על הראש שלך. בכלל לא כדאי להתחתן. עדיף לא להתחתן אם זה מה שיצא מהחתונה שלך. עכשיו, אתה בא ויושב שם בחופה. נכון, אתה לא תשאר לריקודים. ביום הדין הקדוש ברוך הוא ודאי ישאל אותך. איך לא נשרף לך הלב? שהולכים ככה לבזות את שמי ברגע הכי קדוש בחיים שהנשמות של הגבר של האישה מתאחדים והולכים ככה מבזים שם את שמי, מוזיקה של גויים, ריקודים של גויים, התנהגות של גויים, במקום הכי קדוש שצריך להיות ביהדות זה מוסד הקידושים והנישואים. אתה הולך להשתתף? אתה יושב שם באותו אולם? אם היו עכשיו עושים שם מסיבה לצחוק על אבא שלך, 500 איש מתכנסים לספר בדיחות על אבא שלך, לצחוק עליו, לעשות ממנו ליצנות, היית הולך? לא, כבוד הרב, אני לא הלכתי בקטע שצחקו על אבא שלי. אני הלכתי לפני. הלכתי ברבע שעה הראשונה, הגישו משקאות, קוקטייל, ככה, שהתחילו לצחוק על אבא שלי, יצאתי החוצה. אלה לך טיפש שכמוך. מה זה משנה מתי יצאת, איך בכלל הלכת? עושים מאבא שלך סמרטוט, עושים ממנו צחוק,
לוקחים את התורה שלו, הופכים אותה חס וחלילה לנייר טואלט, לא מעניין אותם בכלל, שום יראת שמיים, שום כלום, ואתה הולך להשתתף. הבנתם? לכן גם דבר כזה זה חמור. נכון, הרבנים של היום, הם פוחדים, הם לא רוצים שמשפחות יקרו ויהיו מריבות, שלום בית, בסדר, יש צד גם לזה. אני לא בא לפסוק מה לעשות. יש כאלה מתירים ללכת לחופה. אבל אני אומר דברים של טעם. אם יש לכם תשובות נגד, אז תלכו. אני למיטב ידיעתי, אין על מה שאני אומר תשובות. אין כזה דבר. חילול השם, אין תשובה. זק ברוך. שומעים? אין על זה, אין על זה תשובה לדבר הזה. חילול השם זה הדבר שהכי קשה לתקן אותו כשחוזרים בתשובה. שיהיה ברור. כל בן אדם שחילל שם שמיים ברבים, קשה מאוד לתקן את זה. אפילו יום כיפור לא מחפר על זה. ידעתם את זה? שמת ביום כיפור 26 פעמים יד מידות, סליחות 5 פעמים עשית ביום אחד. שמת, התענית, פרשת מאשתך, הלכת עם נעליים כל אבן ברחוב דוקרת אותך. לא התרחצת בחום פה בלחות של הארץ, יורד ממך דליים של זהה, סחרחורת, הראש שלך מתפוצץ מכאבים, אתה רגיל לקפה, הסיגריות הורגות אותך, כמה סבלת 30 שנה, לא מוחק את ההשתתפות בחופה הזאת. לא מוחק. לא מוחק. רק יום המוות מוחק, אם עשית תשובה. לא עשית תשובה, אבל אני לא מוחק כלום יום המוות. אחרי שעשית תשובה ובכית והתענית וביקשת סליחה והפסקת ללכת, אתה לא דורך יותר בחיים שלך בחתונות מעורבות, ולא מוזיקה של גויים, ולא כל הפריצות, ולא כל הזנות. אנחנו אתמול בלילה, שלשום בלילה, מתי זה היה? שלשום? שחיפשנו מקום לאכול? לא, שלשום זה היה, לא אתמול, נכון? כל מקום שהלכנו, אחרי הדרשה, חפשים מקומות כשרים לקנות איזה סנדוויץ'. לא יכולנו לרדת מהאוטו. עומדים שם בחורות לא לבושות. נסענו לכאן, לא כשר. לא האנשים לא כשרים. המקום אולי כשר, אבל האנשים לא כשרים. הלכנו נסענו עוד חשישה למקום אחר, גם שם אפשר. יושבים שם נערים, נערות. איך אפשר להיכנס למקום כזה, מושב לציד, אדם עם כיפה ייכנס למקום כזה, אחד בלילה, אפילו אתה גובע ברעב. אין מה לעשות, ילך לישון רעב. אתה יכול לדרוך במקום כזה. נורא והיום, רבותיי, העולם הזה זה לא הפקרות. הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מקפיד ומחמיר על חוסר צניעות, על ערבוביה. אפילו נוח ובניו בתיבה ישבו לחוד מהאנשים שלהם, ידעתם את זה? יש להם כניסה לחוד וביציאה לחוד, גברים לחוד, נשים לחוד. משה עשה מסיבה לגברים ביציאת מצרים. אז ישיר משה ובני ישראל. ואחותו מרים, אחותו, כולם משפחה, מה זה בני ישראל? כולם השבטים, כולם דודים, בני דודים. מה זה שבטים? 12 אחים, כל הילדים שלהם הם כולם בני דודים, והנכדים זה נקרא second cousin. כולם משפחה! כמו בבוכרה, כמו בפרס, כמו בגרוזיה. כולם משפחה, יאללה כבוד הרב, אל תהיה מחמיר. כולנו משפחה. משה גם היה משפחה עם כולם. כולם, כל שבט לוי לא היה משפחה. כולם היה משפחה. כולם היו משפחות, מה זה? משה עשה מסיבה לגברים לחוד. מרים לקחה למקום אחר את האנשים. ותצאנה מרים וכל אנשים, מטופים ומחולות. לא עשו ביחד חפלה מזרחית. אין כזה דבר, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא קיים. ומה שזה השתרש בקהילות בעם ישראל, לצערנו הרב, למדו את זה מהגויים. אבל גם אצל הערבים אין כאלה דברים. אני ראיתי פעם סרטון ביוטיוב, הראו לי, שעשו חתונה ערבית, פה בארץ, באיזשהו מקום. גברים, כולם במקום אחד, ונשים בכלל במקום אחר. לא מחיצה ביניהם. גברים פה ונשים בכלל במקום אחר. פתאום הופיעו שני ג'יפים של החמאס,
עם מכונות יריעה, וקצרו את כולם, הרגו שם את כולם. ראיתם את הסרטון הזה? לא. אתם יודעים למה? כי הם שמו מוזיקה חזקה, והיו רוקדים כמו הגויים, יעני הערבים, גם כן לא רוצים שנרקדו כמו האמריקאים וזה. רקדו שם, קפצו, באו, הרגו את כולם. שמעתם? בערב הסעודית, נשים התחילו ללכת לחוף. לא חוף של גברים, חס וחלילה. חוף של נשים. שמו להם מוקשים מתחת לחול, התפוצץ, פיצץ להם את הרגליים. הפך אותם לנכות ומשותקות. למה אני מספר לכם את זה? אני בן אדם שאוהב מכל דבר ללמוד משהו, לטוב ולרע. כל פעם שאני שומע, אני ישר חוקר אותו בשכל. למה שמעתי את זה? מה אפשר ללמוד מזה? זה לא סתם בא לי עכשיו. לא סתם ראיתי את זה, לא סתם פגשתי את הבן אדם הזה. לא סתם זה זרק לי מילה, לא סתם קרה ככה. כל דבר יש לו השתנשלות ארוכה מאוד. מה אפשר ללמוד ממה שסיפרתי לכם עכשיו? בואו נראה מי פיקח פה. מה אפשר ללמוד מזה שבאו שני ג'יפים של חמאסניקים והרגו את כל הבני דודים שלהם והחברים שלהם מהשכונה בדם קר על זה שגברים בלבד רקדו? מה אפשר ללמוד מזה? ועל זה שהערבים בסעודיה שמים לאנשים שם קצצות בתוך החול. אני אגיד לכם מה אפשר ללמוד מזה. אפשר ללמוד מזה כמה אפסים אנחנו. אל תבינו אותי לא נכון. לא שאני אומר שאנחנו צריכים לעשות את אותו דבר. חס וחלילה, מה התורה מתירה לרצוח? אלה מפלצות, כל הזמן רוצחים. לא על זה באנו לדבר. על דבר אחד באנו לדבר. אם החלאות המין האנושי האלה, הרוצחים הארורים שאין להם לב, ומוצאים לבן אדם את הלב ורוקדים איתו ככה ברחוב, ברברים כאלה, אם המפלצות האלה, שאין אכזרים בהיסטוריה יותר מהם, הם כבר עברו את הנאצים אפילו, ויש לזה ראיות. אם הם כל כך מקפידים על הפרדה בין גברים ונשים, ועל צניעות, ואיך שהבחורות שלהם התלבשו, ואנחנו העם הנבחר שקיבלנו את התורה, את האמת, היחידים בהיסטוריה שיש להם את האמת, ואנחנו מצפצפים על זה, אז מה אנחנו נעשה? זה כאן בחומר. אם מפלצת כזאת לא ייתן לאשתו ללכת ברחוב שגברים אחרים יסתכלו עליה, זאת אומרת, הוא עבר אותנו. הוא יותר צנוע מאיתנו. אוי לבושה, אוי לכלימה. אנשים לומדים גמרא, לומדים משנה, לומדים הלכות, לומדים דף יומי 20 שנה, אנשים שלהם מסתובבות ברחוב כמו פרוצות. לא יאומן כי סופר, גלים שקופים, גלים צמודים, חציות מעל הברך, מעל העקבים, מגדלי התאומים. אשתו של אחמד ככה הולכת. שובר את הלב, למי שמבין, שובר את הלב. לא יאומן כי סופר. פשוט לא יאומן. היום היינו בעיר דוד. נכנסנו שם בנקבת השילוח. זה יוצא ברוב, ברוב המוסלמי, אתם יודעים. אתה יוצא כבר ממש בלב הכפר הערבי שם. זה כבר כל הערבים שם. איך שאתה יוצא מהדלת, זהו. כולם שם, כמו באיראן. עם רעלות. ולא רק זה, הלכנו גם במנהרות הכותל. הגענו עד לנקודה הכי קרובה לקודש הקודשים. ושם המדריכים מסבירים מה הם עושים כדי להשמיד את כל הראיות שהיה שם בית מקדש. נורא והיום. מאות של מסעיות מלאות אפר הם הוציאו משם. ילדה אחת מצאה שם מטבע מלפני 3,000 שנה, שמעתם על זה או לא? בערימות של החול, שהם זרקו החוצה. הם יוצקים שם סיד כדי להרוס את כל ההוכחות שהיה שם בית מקדש. אבל רק ממה שהם זרקו, הארכיאולוגים רצו וניפו את האפר, מצאו עשרות של דברים מבית המקדש. שמות בעברית, הכל. לא יאומן כי סופר.
נחזור לעניין. אנחנו מתקרבים ליום הדין. רבי יוחנן אמר לתלמידיו, אם תפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים מבני אדם, מצבכם יהיה טוב. אם היינו רועדים כמו שרועדים מהשוטר או מהשופט בבית משפט פה, או מאיזה מחבל שעומד לראות, אם היינו פוחדים מהחטא ככה, ודאי שמצבנו היה מצוין. אבל בינתיים נכנסנו לשגרה, והיצר הרע מעבר אותנו, הוא מסמא אותנו. כתוב בפרשה שקראנו, פרשת שופטים, כתוב שאסור לקחת שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. מה הפירוש? מי הבין מה כתוב פה בפסוק? מה הפסוק הזה אומר? אתם הבנתם מה כתוב כאן? או שרק נדמה לכם שהבנתם? אז אני אגיד לכם מה רוב העולם מבין. רוב העולם מבין, ראובן ושמעון באים לבית משפט, בית דין. ראובן רואה שהוא מפסיד במשפט. שמעון ידוע לעליונה. ראובן הזה הולך להפסיד כמה מיליונים עכשיו. הוא פונה לשופט לפני שהוא פוסק את הפסק דין. אומר לו, כבוד השופט, הוא תובע אותי על 8 מיליון דולר. אתה תזכה אותי ואני נותן לך 1 מיליון דולר מתנה לאיזה חשבון שתגיד לי. תן לי מספר חשבון, אני נותן לך את המיליון האלה מתנה. ביני לבינך, אף אחד לא ידע מזה. עכשיו השופט למחרת בא לבית משפט ומתחיל לאט לאט לעטות את כל המשפט לטובת ראובן. אומר לשמעון, הנייר הזה מושג בצורה לא חוקית. העד הזה התברר שהוא מחלל שבת. מישהו העיד בפניי שראה אותו. זה גומר לו את כל הראיות. פתאום הוא נשאר בלי כלום. הוא מזכה את ראובן בדין, ראובן לקח את הכסף, נתן לו את המיליון ונגמר. ככה כולם מבינים, נכון? כולם הבינו ככה? מה אתם אומרים? עכשיו אני אומר לכם שזה לא הפשט, זה לא מה שהתורה התכוונה. מי יכול להגיד לי מה באמת התורה התכוונה פה? כן? כשמישהו נותן לשופט שוחד, השופט גם אם הוא רוצה לשפוט לטובת הזכאי, הוא לא יכול. למה לא? כי כאילו הנפש שלו קשורה בנפש של מי שנתן לו את השוחד. חזק מאוד. בן אדם לא רואה חובה על עצמו. אשריך. שמעתם מה אמר הנער, אלם חמודות, אמר ככה, תשמעו, אני אפתח קצת את מה שהוא אמר. אם תחבר את השופט למכונת אמת אחרי המשפט, תגיד לו, חושדים פה ממחש. באו, יש גם, לא, מחש זה גם שופטים, לא רק שופטים. מחלקת חקירות שופטים. זה גם כן מחש. אוקיי, הגיעו ממחש ב' לבדוק עכשיו שהשופט לא קיבל שוחד. משהו פה חשוב, בהתנהלות שלו, רק פתאום הוא עשה 180 מעלות תפנית. מחברים אותו למכונת אמת. ובמכונת אמת זה מראה שהוא נשבע שהוא בכלל לא ייתן את הדין. מה אתם מבלבלים? עשיתי הכל על פי דין תורה. והוא עובר במכונת הבדיקה. משתגלים החוקרים, איך זה יכול להיות? הנה, הוא מראה שהוא בכלל לא ניסה לקחת שוחד, הוא לא לקח שוחד, לא כלום. מה קרה פה? התורה לא אמרה שהשוחד יתה את המשפט. זה גם התורה אמרה, במקום אחר. אבל התורה אמרה שהשוחד יעבר את הבן אדם, יעבר אותו, שהוא כבר לא יוכל לדעת מה האמת מהשקר. אין לו, הלב שלו כבר נקשר בנותן השוחד, נכנס לו אהבה אליו כי הוא קיבל ממנו משהו, אפילו כבוד או נשיקה או תפקיד, לאו דווקא כסף, ועכשיו בעקבות זה הוא כבר לא רואה לו גנאי. כמו שאבא מתקשרים מהישיבה ואומרים, הבן שלך היכה איזה מישהו פה, בוא קח את הילד שלך יומיים שישב בבית. איך שהוא מגיע לבית הספר, הוא כולו בעצבים, הוא מתחיל לשאול, מה קרה? זה מה פתאום, זה לא הבן שלי, זה הוא הסתכלו השם. קשה לא להיות אובייקטיבי. כמה פעמים אבא אומר למלמד, שאומר לו, מישהו היכה את הבן שלך, ואנחנו מענישים אותו. ראיתם איזה אבא שאומר, רגע, בדקתם טוב? אולי זה הבן שלי התחיל. אולי הוא השם.
זה בדרך כלל לא קורה. אלא ישר הוא מגן על הבן שלו, ישר. מה אתה מגן עליו? אתה לא יודע את הפרטים. הוא משוחד, זה בן שלו. יש לו הפסד מזה אם הילד יענש. לכן יש לו שוחד ונגיעות אישית. זה לא שהתורה אומרת, שהשוחד יעבר את השופט בצורה כזאת שהשופט נשבע לך שמה שהוא פסק זה אמת, ובמכונת אמת הוא עובר גם את הבדיקה. זה מה שהתורה אומרת. כמה צריך לפחד מזה. עכשיו, למה אני מדבר על זה עכשיו? בגלל שכולנו אוכלי שוחד. כולנו אוכלי שוחד. שוחד זה לא רק עכשיו שמישהו נותן לך שוחד בזמן שאתה שופט או עד. שוחד זה כל דבר בחיים. אני אתן לכם דוגמה. כשאני מדבר בדרשות שלי שאסור לעשן סיגריות, זה איסור דאורייתא, כל פעם שבן אדם מדליק סיגריה זה כמו לאכול חזיר, מי כועס? רק אלה שמעשנים. מעולם לא קם להתווכח איתי אדם שלא מעשן. מי שמתווכח וממשיך לנצח להתווכח זה רק המעשנים. למה? חייהם בסכנה. אולי אני עכשיו חס וחלילה אפחיד אותם עד כדי כך שהם כבר לא יכולים להדליק סיגריה. או כל פעם שהם ידליקו סיגריה הם ישתגעו עכשיו, מה אני עכשיו כמו אוכל חזיר? הרי בתורה כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אסור לפגוע בבריאות. ואין רופא היום בעולם שלא מוכיח לך שכל פעם שאתה מעשן זה פוגע בבריאות, זה חד וחלק. לא נשארו איזה ספקות יותר. זה גורם לסרטנים, לבעיות, למחלות, לחוסר אונות, לאין סוף בעיות. לריח רע, לחילול השם, כולם סובלים מסביבו, אנשים גם נושמים את זה, אז גם זה פוגע להם בבריאות, זה קוצר נשימה, יש אנשים עם אסמה, הם סובלים מזה אחר כך יומיים שלוש, עם המשאף. רק רע יש בזה, אין בזה דבר אחד חיובי, אין בזה. אבל מי מתווכח תמיד? המעשנים, המכורים. חס וחלילה שהם יצטרכו להילחם בתאווה הזאת. או שאתה בא לבחור שחי עם גויה. באמריקה זה יותר מצוי. אבל לצערנו הרב גם בארץ זה כבר מגפה. כיוון שהביאו פה לארץ קרוב למיליון גויים, והם כבר דור שני פה. באו מרוסיה וכל מיני מדינות. והם כמעט כולם גויים. והילדות שלהם, הן כבר ישראליות לכל דבר, הן הולכות לבית ספר א' ד' גורדון, לבית ספר תחכמוני, לבית ספר שיינקין. אז הן הולכות לכל הבתי ספר, והבן שלך או הנכד שלך מכיר אותה בבית ספר ומתערב בה, ובכלל קוראים לה שרה, חנה, לאה, רחל, אני יודע מה, מימי. ישראלית לכל דבר. ובסוף הוא מביא את הילדים לעולם והם כולם גויים. הוא בכלל לא חולם. מה, הוא התחתן עם ישראלית, אחת שנולדה פה. רוב החילונים בכלל לא יודעים מה פירוש המילה יהודי. אם תשאל אותו מה זה יהודי, יגיד אחד שחי בארץ. אז תגיד לו, אז גם דרוזים יהודים לשיטתך. גם אלה הערבים ביפו גם יהודים. לא, לא, אלה לא. למה לא? אמרת מי שחי בארץ יהודי. מה ההגדרה של יהודי? רוב החילונים לא יודעים. אתם ידעתם את זה? רוב החילונים לא יודעים מה עושה את הבן אדם יהודי. אם אתם לא מאמינים לי, תפנו לכנסת. ותשאלו, תראו אם אני צודק או לא, תגידו, האם הסוגיה שכבר 70 שנה היא בכנסת, מי הוא יהודי, האם היא באה על פתרונה, או עד היום הסוגיה עדיין פתוחה ותקועה בכנסת? לפני בין 50 ל-70 שנה, לא יודע בדיוק, היה לבן גוריון, יש בן, כן, יש לו בן. הוא נסע לארצות הברית, לניו יורק, והוא התקבל לעבודה בפלאזה הוטל. הוא עובד בפלאזה במנהטן. שם הוא הכיר בחורה גויה. התאהבו, התחתנו, עלו לארץ, נולדה להם בת, שהיא הנכדה של בן גוריון, ראש הממשלה דאז. יום אחד בן גוריון מסתכל בתעודת זהות של הנכדה שלו ורואה במקום שכתוב דת, לא יודע, היום שמעתי שהוציאו את זה מהתעודות זהות, אבל פעם היה כתוב דת. מה הדת של כל בן אדם ובן אדם? מוסלמי, נוצרי, יהודי, הינדו, הודאיסט. אז בן גוריון רואה במילה דת כתוב לא ידוע. דת לא ידוע. השתגע, מה זאת אומרת, את לא ידוע?
שואל את הבן שלו מה זה, הוא אומר, תשמע, בגלל שאשתי לא יהודיה וזה, עשו לי קצת בעיות. אז בסוף כתבו לו ידוע. מיד הוא בא לכנסת, התחיל לעשות מאומות. מה זאת אומרת? מה זה זה? הגויה באה לגור פה בארץ, התחברה לעם ישראל. אמרו לו, היא לא עברה גיור, היא לא שומרת מצוות. מה זה ידעו? ידעו זה שמירת מצוות. פתח מיד דיון בכנסת, מהו יהודי? רוצה לכתוב מחדש את חוקי היהדות. בן אדם שלא שומר מצווה אחת מהיהדות, הוא רוצה עכשיו לשפץ את היהדות ולשנות אותה מן היסוד. אני אחליט, פה אנחנו נחליט בממשלה, מה קובע אם אתה יהודי או לא. עזוב אותי עכשיו מבורא עולם, מהתורה, בוא אנחנו מקווה. אז טיפש, אם אתה רוצה לקבוע, אז מה אכפת לך בכלל מיהדות? תוותר בכלל את הדת. אם אתה לא רוצה ללכת לפי חוקי הספר, אז מה אתה צריך בכלל להתווכח על יהודי? תגיד, לא רוצים להיות יהודים, ונגמר. אנחנו אנשים בלי דת. מה אתה לוקח את המילה יהודי, רק רוצה לעקור ממנה את כל המשמעות שלה? עד היום לא קבעו בכנסת מה קובע אם הבן אדם יהודי או לא. למרות שכל טמבל אמור לדעת, שבתורה כתוב שהבא מן הגויה קרוי בנה, ואם זה מאישה יהודיה, זה בנך. הכל תלוי באימא. ועד היום בכנסת עוד לא חתמו את הסוגיה. לא יודעים עדיין, לא רוצים לפסוק. זו המציאות. אז באמריקה יש הרבה אנשים שמחוברים לגויות. כשאני מסביר להם מה חומרת האבון, איזה אנשים שכבר שמעו דרשות שלי וכבר התחילו לשמור שבת. מניחים תפילין, באים לסליחות, אוכלים כשר, באים פעמיים בשבוע לשיעור תורה. אבל יש לו חברה גויה. עכשיו כשאתה מדבר איתו על החברה גויה, הכל עובד חוץ מהעניין הזה. למה? הוא משוחד. הוא מקבל שוחד יומי. השוחד, א', מעבר אותו, שהוא משכנע את עצמו שזה לא כל כך נורא, מה שכתוב בספרים זה לא יכול להיות שהשם כל כך קשוח, והוא ייתן לי כזה עונש חמור, מה פתאום, זה לא ייתכן כזה דבר. והוא מושך בחטא הזה תקופה ארוכה מאוד, עד שבדרך כלל או שהוא מתחתן בסוף לצערנו הרב, או שהיא מעיפה אותו. ואז הוא מתקשר אל הרב, כמו לרב, תן לי ברכה, אני שבור, מה? קריסטין זרקה אותי, תן לי ברכה שתתחרט ותיקח אותי חזרה. ואני לא צוחק, יש כאלה אנשים, בתמימות, מתקדמים לרב, כבוד הרב, יש לי בחורה אחת, יש לי תחרות אם אני אתקבל למקהלה של אופרה ואני אשיר בוותיקן. בחורה יהודיה, ההורים שלה דתיים, יש לה קול יפה, אני רוצה לשיר בוותיקן. עכשיו היא רוצה שאני אתן לה ברכה, שהיא תתקבל למקהלה. אתם מבינים מה אני עובר כל יום? לא סתם, לא נשאר לי כוח כבר. לך עכשיו תתחיל להסביר לה שבכלל אישה אסור לשיר מול קהל, ועוד ועוד יותר לא מול גברים, ומול הוותיקן, המקום הטמא הזה. איך תסביר לה עכשיו? מעשה שהיה פה בארץ, איזה בחור אחד, מה שנקרא בימינו דתילוני, מצד אחד שומר שבת אוכל כשר, מצד שני הוא באיזה קיבוץ התאהב במתנדבת גרמניה, לא פחות ולא יותר. עכשיו העניינים בינו לבינה התפתחו, החליטו להתחתן. בן אדם עם כיפה על הראש, שומר שבת עם כיפה על הראש. אומרים לו החבר'ה שלו הפייטרים, אתה לא מתבייש? אתה בן אדם שומר מצוות אתה? אתה תתחתן עם נאצית? לא אכפת לך מהקדוש ברוך הוא ומההלכה, אבל לא אכפת לך מעם ישראל, אחרי כל מה שסבלנו מהם, אתה הולך להתחתן איתם? תשמע, היא לא כמותם, היא אוהבת יהודים, אני יודע את זה, אני בדקתי, היא לא גזענית, צריכים לתת לה צ'אנס. טוב, למה היא לא מתגיירת? למה היא לא רוצה להתגייר, היא נוצריה. אבל איך אתה יכול להתחתן איתה? אני לא יכול, לא יכול, אני מצטער, אין, אין. נפשי קשורה בנפשה, הוא אומר.
מה שלא עשו החבר'ה שלא להציל אותו, שום דבר לא עובד. חודש ימים. יום ראשון הוא עומד לנסוע לגרמניה, לטוס, ולהתחתן לא פחות ולא יותר בכנסייה ביום ראשון. כל המשפחה שלה יבוא עם כומר, ושם הוא התחתן, אני לא יודע, עם הכיפה על הראש, בלי הכיפה על הראש, לא יודע. החבר'ה שלא יוצאים מדעתם, אז יוצאים מדעתם החבר'ה שלו, אמרו, איך אנחנו נמנע את זה? אז אמרו, בוא, התקשרו אליו, אמרו לו, בוא, הכנו לך מתנת פרידה. מה, באמת? כן, על הדרך לשדה תרופה, תעבור דרכנו. הגיעו, נכנס לדירה, אומר לו, תשמע, ניסינו הכל, ניסינו לעצור אותך, אתה לא, אין מה לעשות, מה, אתה חבר שלנו, אנחנו לא מתכחש אליך. אתה בחרת להתחתן עם המלאכית, זה בחר שלך, אבל אנחנו חברים, מה? שירתנו ביחד בצבא, בשטחים. הכנו לך מתנת הפתעה. ההוא מבסוט, החבר'ה שלי לא זרקו אותי. לוקחים אותו לחדר, איך שנפתחה הדלת, אחד בריון מתוך שלושה בריונים. דחף אותו פנימה, הוא נפל ככה לרצפה, סגרו את הדלת, נעלו את הדלת מבחוץ. אומרים לו, יש תפילין בארון, יש קופסאות שימורים, לחם, יש לך שירותים, מגבות, נתראה בעוד יומיים. הבן אדם התחיל לצרוח, אל תעשו לי משחקים עכשיו, יש לי עוד כמה שעות טיסה. אתה לא טס לאף מקום. דופק בדלת, תפתחו את הדלת, אני ארוג אתכם. שום דבר לא פותחים. דופק, צורח, בוכה, משתולל, הכל סורגים. בארץ באוכל סורגים בחלונות. כל מקום סורגים. הוא בתוך כלוב עכשיו. הוא מתחנן, אל תעשו לי את זה, 500 איז, חתולה עם קרח. יהרגו אותי. אנחנו מקיימים מה שכתוב בתורה, לא תעמוד על דם רעך. הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אי אפשר שנתעלם מהטרגדיה שעומדת להיות. אנחנו לא יכולים לתת לך לעשות כזה דבר נגד השם. תשמיד את נשמתך. אתה רוצה שיהיה לך ילדים גרמנים? ילדים שלך היו רואים זרע עמלק, זה מה שאתה רוצה? כל הכבוד לנחמדה הזאת שאוהבת יהודים? בן אדם משתולל שעות עד שנגמר לו הכל. ישב שם, בוכה, מורד את שערותיו. לא פתקו לו. הלכה הטיסה. טוב, הבן אדם לקוט שם בחדר. איך שהם יודעים שנגמר מועד החתונה, פתחו לו את הדלת. הם שלושה על אחד. תירגע. משתולל, תירגע. היה הוא רץ לטלפון, הוא מטלפן לה, קריסטין, I'm so sorry. מה המשפט הראשון שהיא אמרה? איפה אתה יהודי מלוכלך? איך לא שמעתי בכל המשפחה שלי, אמרו לי לא להתחתן עם יהודי מלוכלך. חבל שהיטלר לא גמר את העבודה. נדע לצרוח, לשתולל, רבע שעה עם כללת רק את היהודים. מילה לא נגדו, רק על היהודים. היא אוהבת יהודים, כבוד הרב. הבן אדם חטף את השוק של החיים שלו, עומד להתחתן עם מי שהיא, אתה אפילו לא יודע מי זאת. סגר את הטלפון, מסתובב לחברים שלו המום. בחיים אני לא אספיק להודות לכם כמו... לפני רגע הוא רוצה להרוג אותם. אני לא יודע איך אני יודע לכם על זה, מהו, איזה עיוור אני. אדם משוחד הוא לא רואה. משוחד הוא לא רואה. אני ראיתי אחת שהתחתנה עם גרמני, שאמר לה שאבא שלו היה הורג יהודים בשואה, התוודה בפניה, והיא, המשפחה שלה, כולם מתו בשואה. והתחתנה עם בן של אחד שהרג יהודים בשואה. אפילו ישירות. זה לא עוצר.
שמגיעים לתאווה הזאת. בני אדם משוחדים, הם לא יכולים לקבל את האמת. לא יכולים לקבל את האמת. גם אני בדרשות שלי, הרבה פעמים קמים איזה מישהו, מתחילים לצרוח, משתולל. אמרת ככה, הוא אמר ככה, הם בכלל לא מקשיבים מה אני אומר. אני בא מדבר את דברים בכלל מסוימים, הם בכלל מפרשים את זה הכל הפוך. הכל הפוך הם מדברים. למה? הם מדברים מתוך כאב, מתוך תסכול. הבנתם? הם לא יכולים לקבל את האמת, כי הם מדברים מתוך תסכול. מתוך תסכול הם מדברים. זה המציאות. יש אנשים שאפילו, אפילו בשיא הכאב, הם לא זזים מילימטר מהאמת. אני אקרא לכם עכשיו בכמה דקות את הדבר הכי חשוב בחיים. הדבר הכי חשוב בחיים. מי שיצליח להגיע למדרגה הזאת, אין דבר ביהדות שהוא ייכשל בו. אין. אבל בזה הכל תלוי. אם שואלים אותך, מכל התארים שנותנים לקדוש ברוך הוא בעולם, בעל חסד, ישר, רחמן, חזק, בעל גבורות, יש הרבה תארים לקדוש ברוך הוא, רופא חולים, מה התואר הכי חשוב בעיני השם? איזה תואר השם הכי הרבה אוהב שמכנים אותו? אלמנט. חותמו של הקדוש ברוך הוא, איך הוא, אדם חותם, יש לו חותמת, אז פעם כולם היה להם טבעת, לא היו חותמים ככה. כל אדם היה לו טבעת עם, עם איזה ציור או איזה דוגמה, והיו יודעים כולם, זה החותמת שלך, וליד זה הייתה כותף את השם, שאי אפשר לזייף את זה. בשביל לזייף את זה, הם צריכים לקרוא לך את האצבע. לא פשוט, כמו צביעות אצבע בימינו, כן? מהו חותמו של הקדוש ברוך הוא? אמת. למה לא חתם חסד? למה לא חתם רחמן? למה לא חתם חזק, אדיר, נורא? חתם אמת. למה? כי בלי האמת אין לך כלום בחיים. הקדוש ברוך הוא אל האמת אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. השם לא אוהב אנשי שקר וכזב. אנשי כזב לא יחצו ימיהם. כמה שאדם משקר יותר, הוא מת מהר יותר. תדעו לכם, זה כלל. מי ששקרן גדול, כל שקר מקצר לו כמה דקות או כמה שעות מהחיים. אז זאת אומרת, אם ראית שהוא נפטר גיל 70, הוא היה צריך לחיות על גיל 100. 30 שנה אלה הלכו לו על זה שהוא כל הזמן משקר. מי שלא זז מן האמת, מאריך ימים. בואו אני אקרא לכם, למה לדבר? בואו אני אקרא לכם מאורחות צדיקים 800 שנה, זה לא מהיום. זה הבסיס של כל ספרי המוסר. תשמעו, מה כתוב כאן? הגמרא במסכת שבת עמוד נ"ה אומרת חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. וכתוב בתהילים ק"א פסוק ז' דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. מי יודע מה פירוש המשפט? לא ייקון לנגד עיניי. מה פירוש המשפט? יש כל מיני משפטים קטלניים אצל הקדוש ברוך הוא. קטלניים. אחד מהם, אותו לא אוכל. גבל לב, אותו לא אוכל. במילים אחרות, אני לא סובל אותו. גאוותנים, אני לא סובל. מה עוד כתוב? תועבת השם. יש ביטויים שכתוב על בן אדם שהוא מתועב בעיני השם. אף אחד לא רוצה שהשם יכתוב עליו בתעודה שלו בסוף הסמסטר. פלוני בן פלוני מתועב. פום חותמת, מתועב בעיניי. יש בושה יותר גדולה מזאת. ויש עוד ביטוי. לא ייקון לנגד עיניי. מה הפירוש לא ייקון לנגד עיניי? מה זה לא ייקון לנגד עיניי? מה זה תיקון? תיקון. מלשון יקום, תקומה. הבן אדם הזה לא יכול לעמוד לנגד עיניי לרגע. במילים של הרחוב, לא מסוגל להסתכל עליו. או כמו שאומרים החבר'ה היום, לא רואה אותו ממטר.
אם הקדוש ברוך הוא היה מטלפן לך עכשיו, היית מרים את הטלפון, הלו, המספר היה כתוב עליו, directly from heaven. מה זה? מתקשר, משה, כן, מדבר אביך שבשמיים. מי? אבא שלי פה בלוד, איזה שמיים? לא, לא, אביך הרוחני, הקדוש ברוך הוא. מה זה, זה בדיחה? לא, לא, שום בדיחה. נו מה? אני רוצה שתדע שאני ממש בא לי להקיא כשאני רואה אותך. צ'יק, ניתק. עכשיו עמדת להסתער על איזה סטייק. סקיד למזלג, איזה דירה קרה, פתיח לכינוע. ישר אתה מעיף את זה לפח. מה קרה, משה? שאת במניות? הלוואי. מה קרה? קיבלתי שיחה מטרידה מאוד. לא יכול להסתכל על הפרצוף שלך, השם אומר לך. שלא תחשבו, יש כאלה אומרים, השם אוהב את כולם. השם אוהב את כל היהודים. בטח אוהב. את השמאלנים שמשתפים פעולה עם החמאס לרצוח ילדים יהודים, הוא ממש מת עליהם. ואלה שבכנסת מדברים נגד הדת, ונגד התורה, ורוצים להרוס פה את המדינה, ממש יש בכל מת עליהם. הוא מתמוגג מהם, מבורג וכל הערב רב האחרים. ממש מת עליהם הקדוש ברוך הוא. מרוב התרגשות שהוא רואה איזה צדיקים אם הוא לא ישן בלילות. כתוב, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, לא. מי הוא זה ואיזה הוא שיספר לציבור את הצ'יזבט עם המטופשים האלה. נגד מאות פסוקים בתנ״ך, מאות. שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד, לא כתוב שגם אותם אוהב. זה לא כתוב. שומעים מה אני אומר? למה ללמד את הציבור שקרים? מה מרוויחים מזה? דרשן שמספר לציבור שקרים, מה התועלת של זה? בואו נראה אם אתם מבינים את העומק של הדבר. למה יש כאלה שמתעקשים לדבר למחללי שבת, לנואפים, לגנבים, לרוצחים, לשקרנים, לכל האנשים המופקרים? למה יש כאלה שנותנים להם מחמאות ואומרים להם, אתם צדיקים, השם אוהב אתכם, השם אוהב כל אחד, אתם נשמות טהורות? למה יש כאלה כזבנים שנותנים דרשות? מי יודע למה? א', הוא צובר פופולריות, מתים עליו. מה? איזה רב קלאסי, אחלה, גזעי. למה אתה אוהב את הרב? אז זה כמו רק דברים טובים, חיובי. אני אוהבת אותו, חיובי, חיובי. רק דברים טובים הוא מוציא מהפה. אבל התורה חצי שלילית, לא הכל חיובי. יש שני צדדים למטבע בתורה. את רוצה שהוא יגיד לך מה שכתוב בתורה, או מה שנוח לך לשמוע? או מה שנוח לכם לשמוע? אדם שיש לו שכל, מיד מעיף אותו. לא רוצה לשמוע עוד דרשה אחת שלו אפילו. חבל על הבזבוז זמן ועל ההטעיה. בואו נרוץ לאחד שייתן לי ספירות, יעיר אותי לפני שאני אבוד. ועוד הרב, תגיד לי באמת מה מצבי, כמו אצל רופא. אמא מביאה ילד לרופא ילדים. תשתהל. הרופא רואה, השם ירחם, יש לו איזה מום בריאות, בלב, לא יודע מה. דופק לא סדיר, משהו יכול להיות רציני, לא יודע. מה, אני עכשיו ילחיץ את האמא הצעירה הזאת, סוף סוף עד שיש לה ילד וזה. גבירתי, אין לך מה לדאוג, יש לך תינוק חמוד. קחי סירופ, פעמיים בשבוע, שימי פה 200 שקלים באגרטל, ועופי לי מהעיניים. איזה רופא, משהו. איזה מה, איזה מזל שהביא אותו לקופת חולים. לא עבר חודשיים, לא עלינו התינוק, הסתלק לעולמו. כבר היא לא חושבת שהוא רופא טוב עכשיו, כן? אנשים חיים בדמיונות. אנשים רוצים מחמאות. אנשים אפילו שקרים יודעים. למשל, שבא איזה עשיר, והרב משבח אותו על זה שהוא תרם לבית הכנסת. הצדיק! כמה עוזר לנו, ותמיד רץ לעזרתנו, וזה אדם ישר, ושמו הולך לפניו. עכשיו השיר הזה יודע שכל הכספים שלו הכל מגניבות. הוא יודע, הוא מוכר סמים, מאפיה, פרוטקשן, רמאויות, גניבות.
הוא לא בדיוק הצדיק שהרב מדבר, אבל הוא יושב ככה מול הבקר, מתמוגג. איך אתה יכול להתמוגג כשאומרים עליך שקרים? מהבושה אתה צריך להתחבר. יש כאלה אנשי אמת, אומרים כבוד הרב, בואו לא נסחף. בסדר? עזוב, אל תשבח אותי. לא, הוא השם סוף סוף זכיתי לעשות איזה מצווה, יופי. נתקדם הלאה. יש כאלה, הרב לא שיבח אותי מספיק. מעצבן אותו. לא הושיב אותו לידו על הבמה. הקדוש ברוך הוא שונא אנשי שקר. איפה זה כתוב? דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. כשאדם עוסק בשקר, אי אפשר לדבוק באמת. או שאתה נדבק בשקר, או שאתה נדבק באמת. עכשיו אני אעשה אתכם ניסיון. אתם רוצים באמת להפך לצדיקים בין לילה? זה אפשרי כזה דבר? כתוב שצריכים 50 שנה, 70 שנה לעמול יום ולילה, אולי נזכיר לעזוב את העולם הזה צדיקים. אין לוקוס פוקוס. אבל אני אתן לכם את הגרעין הנכון. כשאתה שותל עץ, יש כל מיני גרגירים קטנים, גרגיר כזה, גרגיר כזה. כל אחד יצא עץ אחר, פה יצא תאנים, פה יצא תפוזים, פה יצא גפן. שותלים אותו באדמה עכשיו. עכשיו, ביום שאתה כבר שותל אותו באדמה, אתה יודע עוד שנה מה יהיה. אתה יודע את זה. חקלאים כל יום, סופרים פה, מחכים סופרים כמה מטרים, שמים פה. עוד כמה חודשים, מתחיל לבצבץ. יודעים כבר. אז אני נותן לכם שתיל עכשיו, זירון, להכניס אותו באדמה, מיד להתחיל לגדול צדיקות אצלכם. מה העצה שאני נותן לכם? הילה שאתם יוצאים פה מהאולם הזה, לפני שאתם יוצאים פה מהדלת, תעשו בלב שלכם כמו מין נדר כזה עם עצמכם. מעכשיו עד ראש השנה, סך הכל שלושה שבועות. מעכשיו עד יום הדין, יהפך העולם, אני לא מוציא שקר מהפה. לא הגזמה, לא שקר, לא סילוף, לא כלום. לא לעונות מישהו, טריקים, זיופים. מעכשיו עד ראש השנה, זהו. מעכשיו עד ראש השנה, שים לך פתקה באוטו, שים לך פתקה בדלת של הבית, מעכשיו עד יום הדין, אני לא מוציא שקר אחד מהפה, כלום. איפה היית? אל תשאל איזה תנועה. אני תקוע פה וזה. איפה היית? התרשלתי, יצאתי מהבית רבע שעה באיחור, ולכן אני אחר ברבע שעה. הבוס פתאום יגיד, תגיד, זה אתה איציק? אתה בטוח? מה? כן, אני החלטתי להיות איש ישר. הקליאט בא אליך למסעדה, תגיד, הסלט טונה זה מהיום? לא. ומתי? בתקופת החשמונאים. טוב, אז תזרוק את זה כבר ישר לפח, מה החלטת להיות ישר? אז למה אתה שם את זה הרי? קודם כל, כולם שואלים. נתחיל בזה. דבר שני, במילא הביזנס, החנות, זה לא מה שמביא את הפרנסה. למה לשקר? אז לא יקנו טונה, אתה לא יקנה את הכסף במקום אחר. לא מוציא שקר. יש רק מקום אחד שמותר לשקר בו. לאשתך, לתת לה מחמאות, לתת לה כל מיני צ'ופרים. אשתי, את אלופה, איזה עוגה, בא לך להקיא, אבל אתה אומר, איזה עוגה עשית, ובורך לידייך. שלום בית. שלום בית, וזה השם מוחק את שמו, מותר לשקר, לתת לה מחמאות, שתהיה, איך אומרים? בהיי. אין שום בעיה, הם לא ידעו עכשיו מה האמת, מה לא. אתה כל הזמן תיתן להם מחמאות. זהו זה. דרך אגב, אני יש לי סוד בשבילך. גם אם האישה יודעת במיליון אחוז שאתה מתחמן אותה, היא מבסוטית מזה. למשל, אישה שהשמינה 5 קילו, אתה אומר לה, וואו, רזית, אה? איזה יופי, את תהיית עובדת. אבל היא יודעת, היא לפני 5 דקות על המשקל. אי אפשר לעבוד עליה. אבל עצם זה שעכשיו אתה בא אומר לה, רזית, וואלה, קנית את עולמה. משה, אולי אני אלך לאיזה מסעדה רומנטית עליי. הבנת? אבל אם אתה בא אומר לה, הפוך, מה זה, הדיאטה הזאת לא עובדת. הלך לה אחרי שקליחיות. הרב,
נתת דוגמה בפרקי אבות, שיש שם איזה כמה ששם שקר עליהם. יש כמה מצבים בחיים שמותר לשקר. אם איזה אחד רוצה להרוג אותך, ועל ידי שתגיד שקר חייך ינצלו, פיקוח נפש, אז מותר. או אם שני אנשים רבים ביניהם ואחד מהם בא אליך ואומר, מה הוא אמר עליי? מה, עכשיו תגיד לו מה הוא אמר עליו, שילך להרוג אותו? הוא אמר שאתה בן אדם נחמד ומצטער שרבתם. ככה אהרון הכהן היה עושה. היה מתחמן את שני הבעלי ריב, אחר כך מביא אותם לאיזה כוסית ככה יין, ועושה ביניהם שלום. למה? אם רובן ושימון רבים, ואתה בא לרובן אומר לו, בוא'נה, דווקא פגשתי את שימון, הוא בכלל לא שונא אותך. חשבתי, הוא יגיד לי נגדך דברים, לא משנה שעכשיו שימון הזה גמר עליו תעלה, כן? הוא אומר, חשבתי ששימון שונא שלך, אני רואה שהוא מדבר עליך יפה. מה, כן? מה הוא אמר עליי? הוא אמר שזו הטעות הכי גדולה שלו שהוא רב איתך. הוא ממש מצטער. כן, אני מצטער. הוא ממש אומר איזה טיפשות, כמה טיפשות, אתה החבר הכי טוב שלו, חייו אינם חיים, הוא מת לבוא לבקש לך מחילה, רק לא נעים לו. מה כן? וואלה, את האמת, את האמת, גם אני טמבל, שמה רפתי איתו, סתם השטויות. טוב, אחר הוא בא לשני, אומר לו, בוא נתשמע, הוא מה זה מתחרט שרפתם? ולמחורת הוא מזמין אותם כל אחד לחוד. אני צריך לדבר איתך, תבוא איתי אצלי בשש בערב. הוא מזמין גם את השני, מזמין עוד כמה אנשים. באים אנשים, יעני, לארוחת ערב או לאיזה שיעור אצלו בבית. עכשיו הם נתקלים אחד בשני באיזה סלון קטן. אבל אתמול הם כבר התרקחו, כל השנאה ירדה. מה, הוא מדבר על היפה. אז ברגע, אתה שוכח מכל השנאה ברגע, כי מה זה שנאה? זה הכל אגו. הכל גאווה. בן אדם שאין לו גאווה, הוא שונא מישהו. ראיתם פעם אנשים עם ענווה שיש להם בכלל מישהו שהם שונאים אותו? הם לא שונאים אף אחד. מה, אין לך אוהבים? מה פתאום? ההוא עשה לך ככה, זה לא הוא, זה השם. ההיא עשתה לך ככה, זה לא היא, זה השם. השם עשה לי, הגיע לי, מה החוכמות? אם זה לא היה הוא, זה היה שליח אחר, מה נפקא מינה מזה? אנשים עם ענווה וידיעה ואמונה חזקה, אין להם זמן להתעסק בשטויות. על מה חרב בית המקדש? על שנאת חינם, 2,000 שנה הוא לא נבנה מחדש. אתם יודעים, אנשים הלכו, שרפו אוצרות של 21 שנה אוכל. היה אוכל לעוד 21 שנה. אבא סיקרא והכנופיה שלו, הם לא רצו שילכו לעשות שלום ולהיכנע לרומאים. מה עשו? התחילו מריבות ביניהם, שרפו שם את האוצרות 21 שנה אוכל לכל ירושלים. מיליארדים של דולרים בימינו. אוכל 21 שנה לכל ירושלים, נגיד שהיו שם 10,000 אנשים, להאכיל אותם 21 שנה מחסנים עם תבואה ובר, רק מהשנאת חינם בין יהודים ליהודים. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? כמה ילדים לא מתקבלים לבתי ספר בגלל שנאת חינם וגזענות, כמה לשון הרע בין אחד לשני, כל דבר מחלקים לאגודות, אגודות ולקבוצות. איך יבוא משיח? אני אשאל אתכם שאלה. אם יבוא משיח, אתם מסכימים איתי שלפחות 70% מהם לא יקבלו אותו? או שאתם לא מסכימים איתי? נגיד, דוגמה, יבוא משיח והוא יהיה ציוני. כיפה סרוגה, מפדלניק. סאטמר יקבלו אותו? נטורי קרתא יקבלו אותו? הרבה מהחרדים לא יקבלו אותו. מה? הוא בוגר צה"ל? לא רוצים לשמוע עליו בכלל. אבל זה המשיח שהשם בחר. זה מזרע דוד המלך, הוא יביא את הגאולה. עדיף למות! לא רוצים כזה משיח. למה? מה? תוכיח לנו שעכשיו כל ה-70 שנה האלה טעינו? שנלחמנו בציונים? עדיף למות מאשר להודות. גם החילונים שומעים את הדרשות ואת האמת ועומדים בשלהם. למה? איך אני עכשיו בן 60 יודע שכל החיים שלי היה שקר? איך? זה מכת מוות בשבילי. מה, כל החיים שלי חייתי בשקר? הולך עם הבלוף שלו עד יום המוות. העיקר שלא יצטרך לבוא ולהוריד את הראש ולהגיד, כבוד הרב, אתה צודק, טעיתי.
כל החיים שלי היה בלוף. מסיפרתי פעם את הסיפור, לא יודע אם שמעתם את זה, שבסינסנטי היה רב אחד, הרב סילבר. שמעתם את הסיפור הזה, הרב סילבר מסינסנטי? יום אחד הוא רואה אחד מהמתפללים במניין שלו נכנס עם עוד אורח. האורח לוקח כיפה מהקופסה, אתם יודעים, הכיפות האלה שעפות ברוח, הלבנות האלה, הוא שם אותה על הראש, לוקח סידור ומתחיל להתפלל. עכשיו הוא לא דתי, הוא לקח כיפה מהקופסה, והוא רואה שהוא יודע להתפלל, הוא קם, יושב, יודע להתעטף בציצית, עושה שלוש צעדים אחורה ב-18, זה לא חילוני רגיל, חילוני רגיל לפעמים מחזיק את הסידור הפוך. איך אמר עליו נאסרי, לקחו אותו פעם לדבר בבית סוהר, אז הוא אמר להם, בואו נתפלל ביחד ערבית. לא יודע, מנחה, לא יודע מה זה היה. אז הוא אומר, היה לידו איזה אחד מהאסירים, אומר, בימי החורף יגיד, תן תלו ברכה. בימי הקיץ יגיד ככה, ברוך אתה השם. ממשיך ככה, זה אומר. אחר הוא אומר, בראש חודש יגיד כאן יעלה ויבוא. אין אלוקינו ואלוקי אבותינו יעלה ויבוא. הוא קורא את כל היום, עכשיו הוא אומר, וואלה, נראה לי הקדוש ברוך הוא מעולם לא יתמוגג מתפילה כמו מהאסיר הזה. פעם ראשונה בחיים מתפלל, קורא גם את ההערות. שומעים, אז הוא רואה שהבחור הזה שם את הכיפה מנייר על הראש, ויודע להתפלל, בסוף התפילה הוא בא אליו, גוד שבס, גוד שבס. אומר לו, גוד שבס, גוד שבס. אומר לו, אני רואה שכבודו דתי לשעבר. אומר, כן, הייתי חרדי. אז מה קרה? אומר לו, מראה לו את המספר פה על היד. אומר לו, אני הייתי במחנות. אם הרב היה רואה מה שאני ראיתי במחנות, גם הוא היה גומר עם הדת. אז אמר לו הרב, מחילה, אבל יש כאן הרבה אנשים שהם ניצולי שואה, והם נשארו דתיים אדוקים. יש כאלה ירדו, ויש כאלה דווקא אדרבה, נהיו יותר דתיים. לא, לא, לא. אז הוא מתחיל לספר, עכשיו תשמעו, זה מעשה מזעזע. מי שלא שמע אותו הולך להתעלף פה עכשיו. אז הוא אומר לו, בוא אני אספר לך מה אנחנו היינו. הנאצים היו מעמידים אותנו שורות שורות בימים שלא הייתה עבודה. לפעמים לא היה מה לעשות. אז מה, יתנו לנו לשחק, לישון? אז היו מעמידים אותנו בשורות בשמש 17 שעות ביום על הרגליים, בלי אוכל. הוא עושה את לכם אחת ביום, זהו. עכשיו אנחנו עומדים בשורה, כל מי שמסתובב, מסתכל, אומר משהו, ישר אומרים בו. עכשיו אתה אומר, מישהו לידך זהב, בום, קיבל כדור, אז לא יכול להסתכל אפילו, אתה צריך לעמוד ככה. אתה לא יכול להסתכל או לנסות לעזור לו לקום. יראו גם בך. ככה היום מטמטמים אותנו נפשית, מנטלית. אז הוא אומר, באחד הפעמים אני עומד שורה ראשונה, וזה שמאחריי לוחש לי באוזן, זמן שהגרמני הלך רחוק, הוא לוחש לי פישר, פישר. עוד 5 דקות שקיעה, עוד מעט חושך. אז אני עניתי לו, מה אכפת לי עכשיו שקיעה? אנחנו מ5 בבוקר עומדים. אומר, עוד לא הנחנו תפילין היום. ההוא כל היום עומד 17 שעות, רק דבר אחד מעניין אותו. האם ישחררו אותנו מהעמידה הזאת לפני שיהיה חושך או אחרי שחס וחלילה לא נסרסס תפילין? אתה מבין איזה רמת של דתיים אנחנו היינו? הוא אומר לו. ואז הוא סיפר לו סיפור, שמעו טוב. הוא אומר, היה אצלנו איזה אחד במחנה זקן שהצליח להבריח זוג תפילין אחד למחנה. זוג תפילין אחד. וכולם עומדים ב5 בבוקר בתור כדי להניח תפילין, והוא לא נותן לאף אחד להניח תפילין בחינם. חייבים לשלם לו, אבל כסף אין, אין כסף. אז איך נשלם לו? אז היינו נותנים לו או איזה תפוח אדמה, או איזה חצי סיגריה שהרמנו מהרצפה,
או איזה כפתור שנפל לאיזה נאצי מהג'קט. כל דבר שם היה לו ערך. אז בא איזה זקן אחד, אומר לו, כבוד הרב, אומר לו לזקן, תן לי להניח. הוא אומר, אני לא יכול לתת לך להניח. הוא אומר, לא נשאר לי מה לתת לך. לא נשאר, אין לי מה לתת לך כבר. לקחת לי כל מה שהיה לי. היה לי לחם, נתתי לך הכל. אין לי מה לתת, אל תיתן לי לעבור היום בלי תפילין. וכולם שמורים, תן לו להניח, תן לו. אומרים, אני אתן לו, אתם כולכם תבואו, ואתם תגידו שגם לכם אין, ואז אני לא. אלה, אנשים פה קובעים מחשבות, לא חשוב. בקיצור, אומרים, אני אתן לך, אני צריך לתת לכולם. הוא לא נותן לו להניח. מספר היהודי הזה לרב סילבר, אומר לו, באותו רגע שראיתי שהדת זה הכל ביזנס, החלטתי, אני עם הדת גמרתי. מאותו רגע, אני הפסקתי להיות דתי. אמר לו הרב סילבר, זה כל החיים, רבותיי, הסיפור הזה זה כל החיים, כל החיים. שמבין את הפרטים, זה כולנו ככה, כולנו ככה, כולנו. אומר לו הרב סילבר, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. אתה בעצמך הרגע העדת בפניי שכל יום עשרות של יהודים צדיקים היו מתייצבים, עומדים בקור בחמש בבוקר בתור ונותנים את החתיכת לחם האחרונה שלהם בזמן שכולם כל רגע יכולים למות שם ברעב. בחתיכת לחם זה חיים או מוות, והיו נותנים ומסתכלים שאם הנאצי המפלצת הזה עם מחשימו יופיע בטעות ויראה שהיהודים עומדים שם בתור להניח תפילין, יפוצץ להם את הגולגולת בשנייה. זה לא פשוט להניח בקור בחמש בבוקר תפילין עם פחד מוות שפתאום יופיע איזה גרמני ויראה לך בראש איזה צרור. ועוד אחרי שנתת את החתיכת לחם האחרונה שלך, שזה היה יותר יקר מאוצר, ואתה בעצמך הרגע אמרת לי שעשרות של יהודים כל יום היו עומדים ככה בתור כדי לא לפספס יום אחד תפילין, ולא למדת מהם שום דבר, ורק מהרשע הזקן המפלצת הזה, שהיה רודף בצע ולא אכפת לו שיהודים ילכו בלי תפילין, רק ממנו למדת, מאף אחד אחר לא למדת כלום. כל הצדיקים שמוכנים למות בשביל תפילין, לא למדת מהם כלום. ואחד רשע, רק ממנו למדת שנהיית כמוהו ומרדת גם אתה בהשם. מה אתם חושבים קרה עכשיו? הזקן הזה פרץ בבכי, אבל מה זה בכי של 70 שנה? אומר לו, כבוד הרב, אתה צודק, הכל תירוצים, אתה צודק. אתה צודק, הכל, אין לי מה לענות לך, הכל תירוצים. אמר לו הרב, אבל עוד לא מאוחר, אתה עוד חי. עוד לא יודע, אתה פה, אתה עוד יכול לחזור לתשובה. לחזור מהר לתשובה לפני שיהיה מאוחר. באמת, החזיר אותו לתשובה. והרב הזה נפטר לפני כמה שנים, הרב סילבר. זה מה שהיה. והיה עוד מעשה דומה. יהודי אחד, גרינבלט מלונדון, עולה על מטוס בדרך לארץ. יש מלון, מלון המלך דוד. קינג דיוויד הוטל. יש כמה מלונות, כל האנשים במלון אמריקאים. וולדורף אסטוריה, מצודת דוד, קינג דיוויד הוטל, הם כולם בבלוק אחד. כל האנשים שם אמריקאים. יצא לי להיות שם לפעמים, שבת וזה, כולם אמריקאים. וזה לא אמריקאים רגילים, זה רק אמריקאים עשירים ככורח. כי שם הלילה זה מעל $1,000 ללילה, לחדר. זה לא זו, אם אתה במשפחה, אתה צריך כמה חדרים, זה הון. באים לשם עשירי תבל. עכשיו זה עשירים שבאים מכל העולם, בין ראש השנה לכיפור, הם נשארים במלון המלך דוד, יש שם חזן אשכנזי בעל שם עולמי, ככה עם חזנות, והוא עושים ביחד את הסליחות, עשרת ימי תשובה, במלון.
באים כל שנה לארץ, לירושלים. במטוס, הגרינבלט הזה הוא חסיד, חרדי. יושב לידו אחד, מוריס שכטר. יהודי אנגלי חילוני. אומר לו למוריס שכטר, אולי תניח תפילין. אומר לו, אני איתו גמרתי. מראה לו את המספר על היד. אומר לו, אני לא מעוניין להניח תפילין, אני גמרתי איתו. אומר לו החסיד, תראה, יש הרבה אנשים שהיו בשורה מניחים תפילין. זה לא סיבה לגמור עם הבורא עולם. נכון, זה דברים קשים מה שקרה בשורה, אבל להפסיק להיות בקשר עם בורא עולם. עזוב, כל הטיסה הוא מנסה לשכנע אותו להניח תפילין, לא מצליח. בסוף הגיעו פה לשדה תעופה בתל אביב, פלוד, אומר לו, תוך כדי שהוא השיח את דעתו, הוא חיפש את המזוודות, פתאום נעלם לו מוריס שכטר. חיפש אותו, אמר, אני אקח את הטלפון שלו, אני אזמין אותו לשבת. חיפש אותו וזה, נעלם. הוא הגרינבלט הזה הלך למלון, לירושלים. 10 ימים הוא נמצא עכשיו בארץ, מראש השנה, יום, יומיים לפני יום ראש השנה. עכשיו הגיע יום כיפור, תשמעו איזה מעשה. ביום כיפור גמרו תפילת מוסף האשכנזים, עכשיו הם רוצים לעשות תפילת אזכור לנשמות של הנפטרים. מי שיש לו הורים צריך לצאת מבית הכנסת לכמה דקות. זה מנהג אשכנזים. יוצאים החוצה, מי שאחד מההורים שלו נפטר או שניהם, נשאר לתפילה הזאת. תפילה ליתומים, טוב. מוריס שכטר אומר הזדמנות ביום כיפור ללכת איזה בלוק ככה להתעברר. הוא הולך בלוק אחד ליד מלון המלך דוד, הוא רואה שם, לא מאמין למראה עיניו, מוריס שכטר בבגדי חול אוכל סנדוויץ' ברחוב ביום כיפור. פתאום הוא נתקל בו, מוריס, מסתכל עליו, או, היי, אומר לו. אומר לו, אתה אוכל ביום כיפור ברחוב? אומר, מה אתה מתפלא? אמרתי לך שאני לא דתי, אני גמרתי איתו, אז אני גמרתי איתו עד הסוף. אומר, אפילו ברחוב ככה? כן, אין הבדל, אני לא בן אדם צרבור. אומר לו, מוריס, אמרת לי שהנאצים הרגו את הבן היחיד שהיה לך, נכון? אומר לו, כן. חיים, נכון? חיים היה השם שלו. אומר, כן. אומר, עכשיו עושים תפילה לכל הנפטרים, בוא מהר תגיד השכבה בשבילו. תגיד, שיגידו יזכור גם עליו. אומר, לא, אני לא לבוש בשביל להיכנס לבית כנסת וזה. אומר לו, אף אחד לא אכפת לו, בוא איתי, בוא. בוא, הזדמנות בשביל חיים. הוא אוהב את הבן שלו, איך אומרים, הוא נגע לו בנקודה רגישה. משך אותו לבית הכנסת. הבן אדם נכנס לבית הכנסת, מלא שם במאות, מאות חסידים וליטאים וכל מיני אשכנזים מכל העולם. תפילה של יום כיפור. אומר לו לגרינבלט לחזן, בבקשה תעשה גם תפילה בשביל הבן של מוריס. אומר לו מה השם החזן? אומר לו חיים. אומר לו שם האבא, אומר לו מוריס, משה. חיים בן משה, שואל אותו החזן, חיים בן משה מה? ממתי החזן שואל שם משפחה? עכשיו הוא לא יודע הרבה, אומר לו חיים בן משה שכטר. החזן מסתכל עליו, נתן צעקה, אבא! 30 שנה הפכתי את כל העולם לחפש אותך, אתה חי. מתברר שזה הבן שלו, החזן בעל שם עולמי, צדיק. אתם מדמיינים לכם את המחזה הזה? 30 שנה הוא הורק את עצמו, סובל, בוכה, אוכל את הלב יום ולילה, מורד בהשם, מגדף את השם, עושה הכל בכוונה נגד הדת. גמרתי איתך, לא רוצה לשמוע ממך, לא תפילין, לא שבת, לא כלום. ובסוף, הקדוש ברוך הוא עשה כל כך הרבה למענו, הציל את הבן שלו מהתופת,
הביא אותו פה לארץ, או לא יודע איפה שהוא חי, הפך אותו לחזן בעל שם עולמי עם קול של זמיר, מזכה את כל הציבור בתפילות. איזה בכי פרץ, פרצו שם אנשים, שתגעו שם. אבל לא היה צריך תפילת נעילה בכלל. התשובה שהאשכנזים האלה עשו באותה שנה פה בירושלים, לא יודע אם אנחנו נזכה פעם להגיע לרגע כזה. כולם בחרו שם. ואז הוא אמר, ריבונו של עולם, אני כל כך מתבייש. אתה היית איתי בסדר, ואני נלחמתי וחסתם 30 שנה. וזה כולנו, רבותיי, כולנו. מי נלחם בהשם יותר, מי נלחם בו פחות. השם לא נותן לי, השם לא עשה לי, אני נמאס לי כבר, וקשה לי, וכבוד הרב. שיהיה לי גם אני, אל תדאג, זה קל לדבר, אין לי כסף, החגים, זה... כל אחד והבעיות שלו. כמה זה חשוב, רבותיי, לדבוק במידת האמת. בואו אני אקרא לכם כמה דברים לפני שנסיים. אומר ככה, אם תשוב עד שדי תיבנה, שאין מחשבה חוצצת בינך ובין שדי. אם אתה תקיים את הפסוק, ושבת עד השם אלוקיך, עד השם אלוקיך, לא עד חצי הדרך, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, מה כתוב אחרי זה? ושב השם אלוקיך וריחמך. נכון? זאת אומרת, אתה רוצה שאני ארחם עליך? אתה רוצה לראות ישועות בחיים שלך? אתה רוצה סוף סוף לראות את הילדים שלך מתחתנים? אתה רוצה סוף סוף לקבל פרנסה, בריאות, לצאת מהדיכאון, מהצרות, מהייאוש? תשוב עד אליי, עד הסוף, באש ובמים. ותראה כמה אני ארחם עליך. אי אפשר רגל פה רגל שם. מספיק להיות דתילונים כבר, מספיק. נמאס כבר לראות דתילונים כל מקום. ג'ינסים חורים, זקני טייש, עגילים, ובסוף שומר שבת. תחליט, אתה רוצה להיות יהודי או שאתה רוצה להיות גוי? אם אתה מתלבש ועושה כל מיני זקנים של גויים, וכל מיני עגילים של גויים, וכל מיני תספורות של גויים, וג'ינסים עם חורים של גויים, והתנהגות של גויים, אז איך זה הולך ביחד עם תפילין ושבת? אז תגיד לי, כבוד הרב, אז מה, עדיף לא לעשות כלום? לא, עדיף ודאי להתחיל עם משהו. אבל חייבים כל הזמן להתקדם. אי אפשר כזה דבר, בן אדם עשה 4-5 דברים ונתקע 20 שנה. אני אומר, אמרתי את זה בדרשה בנתניה, אבל אני חוזר על זה שוב. מי שבאמת רוצה להיות צדיק, יש פה הרבה צעירים פה הלילה. מי שבאמת רוצה להיות צדיק, אי אפשר להיות צדיק תלמיד חכם בלי לקחת פסק זמן מהחיים, לא משנה מה אתה עושה. עובד, לומד, אוניברסיטה, לא משנה מה. פסק זמן שלפחות כמה חודשים ולהיכנס לישיבה לבעלי תשובה ושמה ללמוד את כל היסודות, ללמוד איך לומדים גמרא, ללמוד איך פותחים ספרים. יום אחד יהיה לך ילדים, הם יבואו אליך עם ספרים מבית הספר, אבא מה כאן רש"י אומר, אבא מה כתוב כאן בתוספות, אבא מה הגמרא אומרת, מה הקושייה פה, אני לא מבין. אתה לא תוכל, אתה תמות מבושה. הילד שלך יבוא מישיבה, אבא, אני לא מבין את הרש"י, אבא לא מרגיש טוב. יהיה לך בושות. מה הילד שלך יגלה, שאתה לא יודע כלום, אתה בור ועם הארץ? כתוב בגמרא, עם הארץ צריך להשליחו לכלבים. זה מה שמגיע לו, על זה שהוא לא בא ללמוד תורה והעדיף להישאר בור ועם הארץ. ביהדות זה פשע להיות בור ועם הארץ. בדתות אחרות אין שום בעיה, תהיה אהבל, תהיה בור ועם הארץ, אין שום בעיה, זה לא פשע. רק ביהדות מי שלא מלומד הוא פושע. בתורה שלנו, באף דת אחרת אין כזה דבר. בקוראן לא כתוב שמי שלא יודע את הקוראן הוא פושע. בנצרות לא כתוב שמי שלא יודע את הברית החדשה הוא פושע. בתורה כתוב 500 פעמים לפחות שמי שעם הארץ הוא פושע ולא מגיע לו לחיות בכלל.
ומי שמחתן את ביתו עם עם הארץ, זה כאילו שהוא קושר אותה לעץ מול האריה רעב שדורס והורג ואוכל. זה מה שכתוב על יהודים עמי ארצות. לא מדבר אתכם על פושעים ומחללי שבת ואנסים ושודדים, לא. על יהודי שומר מצוות, חזר בתשובה, גזר את הקוקו, הוריד את העגילים, הוא כבר לא לובש את הג'ינסים עם החורים, התחיל לבוא לתפילות שחרית מנחה וערבית, יש שיפור עצום. מה הוא היה, מה הוא נהיה, כבוד הרב. אבל הוא לא בא ללמוד. ככה חלפו להם 5-10 שנים, שום דבר לא יודע, הוא לא יודע הלכות, הוא לא יודע איך פותחים שולחן ערוך. אם עכשיו אני אגיד לך לאנשים פה בקהל, לך תביא לי שולחן ערוך, אבן העזר, כך וכך, אלה כך וכך, בכלל לא יודע מה אני רוצה ממנו. אני אגיד לו, לך תביא לי רמב"ם הלכות מלכים. סליחה, כבוד הרב, מה? רמב"ם מה? איפה זה? איזה חלק? מה? כלום הוא לא יודע. אני אגיד לו, תביא לי גמרא גיטין. מה? מה זה גיטין, כבוד הרב? לא יודע כלום. אבל 10 שנים הוא מזקן על הרצפה. הוא מטטה את הרחובות בלוד בזמן שהוא הולך פה. הוא לא יודע לפתוח גמרא, אוי לבושה, אוי לחלימה. עוד מעט יום הדין, הוא מגיע לשמיים, ציון אפס בלימוד. וכתוב לימוד תורה כנגד כולם. ביטול תורה גם כן כנגד כולם. לימוד תורה שכר הכי גדול, ביטול תורה עונש הכי גדול. וגם אי אפשר בחיים להיות צדיק בלי ללמוד תורה. אי אפשר, זה בלתי אפשרי. חז"ל כבר אמרו, אין עם הארץ חסיד. ואם אתה תגיד לי, כבוד הרב, אני לא בשביל ללמוד. אני מכיתה ו' כבר זרקו אותי מבתי ספר, אני הסתובבתי פה ברחובות, אני לא בשביל ללמוד, אני כל הזמן עובד, אני בקושי קרוא וכתוב יודע. יש לי חדשות בשבילכם. הרבה, אבל הרבה בחורים כאלה שבקושי גמרו כיתה ח', שאין על מה לדבר על בית ספר תיכון בכלל, שנכנסו לישיבות, כעבור כמה שנים נהיו עילויים בתורה, נותנים דרשות בבתי כנסיות, בשמחות משפחתיות, מקרבים יהודים, מזמינים אותם לתת חוגי בית, והעולם עומד עליהם, והם לא גמרו בקושי כיתה ח'. זה הכל תירוצים ושטויות. במילא בבית ספר יסודי פה לא לומדים שום דבר. חוץ ממתמטיקה קצת, שום דבר לא לומדים פה. כל מה שאתה לומד בבית ספר יסודי אתה יכול ללמוד בגוגל בעשירית מן הזמן. כל נושא, בגוגל הכל יש הכל. לא צריך בית ספר, זה סתם חבל על הזמן ועל הכסף. ישדדו את הילד שלך, יתנו לו מכות, יגנבו לו את האוכל, את הכסף, כל היום כללות, כל היום אני אעשה לך ככה, לא צריך לספר לכם על השפה של הילדים החילונים פה בבתי ספר, מה הולך שם. מה זה מועיל? זה לא מועיל כלום, אז מה אתה אוכל את הלב? כבוד הרב, אני בית ספר לא גמרתי. זה לא מרשים אותי בכלל. עכשיו יש לך הזדמנות להיכנס, להתחיל ללמוד. ישיבות של בעלי תשובה, מלמדים אותך מאלף ב', מה אתה חושב? מה המילה הזאת, מה זה אומר, זה לוקח זמן, זה סבלנות. אבל התורה היא נפלאה, היא משמחת הנשמה. כמה אנשים עצובים ועצבנים ומדוכאים בגלל שהם לא לומדים תורה. רק בן אדם מתיישב לומד תורה, הנשמה שלו מרקיעה לרקיע העליון. יש לו שלוות הנפש, עונג, שמחה, סיפוק, הגוף שלו רועד משמחה. הסטייפלר הקדוש, אביו של רב חיים קניאבסקי, כשהוא היה גומר איזו סוגיה בגמרא, הוא היה תופס את הגמרא, התלמידים היו מתחבאים מהחלון, היו באים לראות את זה, איך הוא היה רוקד עם הגמרא מסביב לשולחן עם דמעות של עושר, מרוב שמחה. הוא לא היה, אין עושר ועונג יותר גדול מזה. פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. אם כבר דיברנו על זה, יש לי פה ידיד יקר שלי, הרב שמחי, שנכנס פה לפני רבע שעה בערך. הוא מישיבה קדושה פה בקריית ספר. זה, אני כבר דיברתי על זה בנתניה, אבל זה צו השעה, חייבים לדבר על זה כל הזמן. יש להם ישיבה נזר ישראל בקריית ספר, מודיעין פה, לא רחוק. נפלאה, בחורים טובים, בעלי תשובה, התקדמו, עלו מעלה מעלה, רבנים מצוינים. מאוד מאוד מומלץ ללכת לשבת שם לראות. יש שם מארחים, אנשים טובים. לך תראה מה זה שבת במשפחה דתייה אמיתית. לך תראה מה זה ילדים חרדים. לך תראה את ההבדל מהחיים שאתה חי בהם לבין העולם שהוא מתנהל לפי חוקי היצרן.
לך תראה מה זה חסד, לך תראה מה זה חוכמה, לך תראה מה זה אהבת ישראל, לך תראה מה זה קדושה וצניעות, לך תראה. אני בחיים לא הייתי מתקדם אם לא הייתי הולך לכמה משפחות להתארח אצלם שבתות וחגים. בחיים. אי אפשר להתקדם רק מלקרוא בספרים מה צריך לעשות. דוגמה אישית שווה כמו 100 ספרים לפעמים. אתה בא מתארח אצל איזה רב חשוב, אתה רואה את ההנהגות שלו. אני הלכתי לישון פעם אצל הרב בירושלים, אמר לי, טוב, תשארו פה הלילה, תחזור למרכז, תשאר פה. ואיזה, איפה היה לישון שם? זה דירת חדר שינה אחד, זהו. וכל התשעה ילדים שלו ישנים בסלון. והוא שם שם סדין לבנות שיהיה להם פרטיות, והבנים יושנים במיטה מדורגת, 1, 2, 3, 4, אני צריך עכשיו לישון בין הבנים שם. זה לא בדיוק תנאים, בצבא כבר יש תנאים יותר טובים, כן? וחום אימים, אותו לילה היה לחות משוגעת שם, ואני כמובן לא יכולתי להירדם, אבל אני ככה שוכב, שבוע, הוא עשה את עצמו שהלך לישון, כל זה עושה הצגה, שאני לא ידע שהוא בעצם לא הולך לישון, הוא גם לומד כל הלילה, לא רק כל היום. פתאום אני שומע צעדים, לא אמרה שעה אפילו, שעה היה בבית אולי. אני שומע צעדים, הדלת נפתח על זה. עכשיו, בסוף נרדמתי, בבוקר הוא מאיר אותי, כאילו שגם הוא קם. אבל אנחנו עם התורה כל הלילה. בוא, אני אתחיל לך משהו לשתות, וזה, אני אלך לתפילה. לא יכולים להפסיק ללמוד. מי אומר לך שאתה חייב גם בלילה ללמוד? למה אתה כבר כל היום, מהבוקר הלאה? מרוב שזה עונג אדיר לנשמה. עונג, יש תלמידים לומדים מ-5 בבוקר עד 12 בלילה רצוף. ולא יכולים להפסיק. סם החיים. עד שלא תתאמו, לא תדעו על מה אני מדבר. וחבל, כי ביום שתיפטרו מן העולם, אז זה עולם האמת, אתם תבינו מה פספסתם, תהרגו את עצמכם מצער. איזה טיפש אני. כבר הייתי דתי. באתי פה לבית כנסת הרפה הזה כל שבת, שחרית מנחה וערבית, כבר שמעתי דרשות בדיסקים. למה לא הלכתי 6 חודשים לאיזו ישיבה טובה, לא יודע, אור החיים, נתיבות עולם, נזר ישראל, יש פה ישיבה טובה בהרצליה של הרב שמואלי, יש כמה ישיבות טובות מאוד, שמקדמות את הבן אדם יפה מאוד. למה לא הלכתי? דוד המלך היה מלך, מלך. חי בארמון מפואר, עיר דוד, אנחנו תראו מה היה שם. מה אומר? טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. ואי אפשר להגיע למדרגות האלה ללא מידת האמת. מי שהוא איש כזב, כל המהות שלו זה שקר, כמו לבן הארמי, לבן הרמאי. יש אנשים, הבסיס שלהם מושחת. כל היסוד שלהם רקוב. עוד מהימים של החילוניות הם אף פעם לא השתנו. הם רגילים להיות תחמנים, לסבן את כולם, לרמות את כולם. כל מילה שנייה זה שקר, אפילו שאין בשקר תועלת. ככה הוא גדל. ככה הוא גדל. אז השאלה היא, אתה חושב שאתה צדיק? עוד הרב, גידלתי זקן. אני הולך עם כובע, ואני שומר שבת, אני מניח תפילין. אני אפילו הולך למקווה כל יום. אני אוכל רק את הבשר הכי מהודר. אני לומד דף יומי כל יום, אני קורא תהילים. אני נותן המון צדקה. איך יכול להיות שאני ארשע? התשובה, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, גם אם יש לו את כל המעלות שמניתי. שומר שבת, דף יומי, תהילים, נותן צדקות, בונה בתי כנסת. דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, 4 כתות אינם מקבלות פני שכינה. אחת מהן זה כת שקרנים, יש גם כת חנפנים. מדובר פה אך ורק על חרדים דתיים. על מי נכתבו הספרים האלה? על אנשים חילונים שלא יודעים מי זה הקדוש ברוך הוא, בחיים שלהם לא שמעו דקה דבר תורה? זה לא היה בימיהם.
בזמן חז"ל, כאלה אנשים שלא יודעים תורה, לא יודעים, לא שמעו על התורה, לא יודעים מה זה תורה שבעל פה. איפה היה בזמן חז"ל כאלה אנשים? על אלה דיברו, על הדתיים האדוקים שמתחנפים לרשעים, מתחנפים לעשירים, מתחנפים לכל מיני בעלי זרוע. אומרים שהחנפנים האלה לא מקבלים פני שכינה. אחד שמדבר לשון הרע, על דתי מדובר, זקן על הרצפה. מי מדובר? על חילוני בחוף הים? הוא מבין בכלל מה זה לשון הרע? מישהו לימד אותו בחיים שאסור לדבר? מה אתה בכלל מדבר עליו? מדובר פה על החרדים, איך אומרים, השמנה והסלטה. על אלה מדובר פה בתורה. אבל משקרים. עד כדי כך, הגמרא אומרת שאחד הרבנים יצא עם התלמידים לפוש. אמרו, בוא נלך לאיזה טיול קצר. ובדיוק הגיע תלמיד, והתלמיד חשב שהם כולם יצאו לקבל את פניו. אמר, או, כבוד הרב, מה הייתם צריכים לטרוח לצאת לקראתי? תודה, תודה. עכשיו, אם היה לנו קורה כזה דבר, היינו אומרים, למה לא? מה יש? אתה בחור טוב, צדיק, מה קרה? אז קיבלנו את פניך. יאללה, בוא, נלווה אותו כמה צעדים לישיבה, הוא נכנס, תלך עכשיו לטיול. הרווחת, נתת לו להרגיש טוב. אז הוא אמר לו, הרב, לא, מחילה, לא יצאנו לקבל את פניך. ויכל להרוויח פה, עלה, הוא עשה טעות, אני לא אמרתי לו שיצאתי לקבל את פניו. שיחשוב ככה, מה אכפת לי? הוא לא יכל שזה יהיה שקר בעולם. הצדיקים האמיתיים, הם אמרו סכום, והבן אדם לא שמע, והוא נותן עוד ועוד ועוד, אמרו לו, לא, אני מוכר לך את זה בסכום ההתחלתי. אבל כבר הסכמנו פי ארבע. אתה לא שמעת אותי. אני פשוט הייתי עסוק, לא יכולתי לתת לך את זה. או אני גמרתי בלב שלי למכור לך את זה במאה. אני לא מוכר לך את זה באגורה יותר. שומעים? מסתבר שיש אנשים שיעשו לך הכל בלי כסף. לא רוצים כסף. לא רוצה, זה אלבון בשבילי. ויש אנשים, הם רק טובים בדיבורים, וישדדו לך את כל הענק. יש ויש. בוא נקרא לקראת סיום, ממש לקראת סיום. אתה צריך להגיע למצב שאין מחשבה חוצצת בינך ובין שדי. אז תיבנה בבניין חזק בזוהר השכינה. שומעים? וכתוב בתהילים, השם יגור באוהליך. מי יעלה בעולם הבא אצל הקדוש ברוך הוא? מי? מי ישכון בהר קודשך? שומעים? הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו. שומעים? אני חוזר. מי כאן יכול להרים את היד ולהגיד שהוא תמים עם השם? שומעים? מי יכול להגיד שאני תמים עם השם? לא הולך לבבות, לא הולך לקוסמים, לא הולך למקשפים, למוציא עין הרע, לא הולך לכל מיני... אני רק על השם סומך. לא מתחנף לרשעים שיעזרו לי ולכל מיני כאלה, ולא פוחד מה הם יגידו. מי יכול להגיד שהוא תמים עם השם? מי יכול להגיד שהוא פועל צדק, שהאמת היא מעל הכל אצלו? ולא משנה מה יגידו עליו. מכילה, זו האמת, תאהבו אותי טוב, תשנו אותי טוב, זה כבר לא בידי. לא זז מילימטר ממה שהתורה אומרת. הלוואי שתבינו, לא תבינו, בסדר. גרשו אותי, בסדר. כללו אותי, בסדר. תבעטו בי, בסדר. תמשיכו לדבר על הלשון הרע, בסדר. מה אכפת בעולם המסביבי? אני עשיתי את מה שמוטל עליי. אמרתי את האמת, יותר מזה זה כבר לא בידי. כמה אנשים חיים ככה עם הקו הזה בחיים? אני לא זז מהאמת. יזרקו אותך, תתפשר, תוותר. תגיד רק היום שזה בסדר. תגיד לא, לא התכוונת. לא, לא יסלף. אבל להשאיר כעס, שיחס רק מחר. העיקר שהשם לא יחס. זה רק מה שמעניין אותי. שרק השם לא יחסר. אנשים, זה, מדברים, דיבורים, פוליטיקה, עיתונאים, את מי זה מעניין?
כל זה יחלוף מהעולם כערף עין. וצדקתו עומדת לעד. מי שיהיה צדיק, הצדקה שלו תעמוד לנצח, בדיוק כמו אצל השם. ומי שיהיה זייפן וחנפן, שום דבר לא יישאר ממנו. הולך תמים, פועל צדק ודובר אמת בלבבו. ולא אמר דובר אמת בפיו. יש כאלה בפה לא מוצאים שקר, אבל בלב מלאים בתככים. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, אתה מיישר גם את הלב. הלב שלך לא מסוגל להיות בחברת אנשים מזויפים. לא יכול. אני אמר לי, זה ישראלי אחד, כבוד הרב, אני עוזב את העבודה. אמרתי לו, תראה, אתה לא חייב לעזוב את העבודה, אתה יכול ללמוד חצי יום ולעבוד חצי יום. אומר לי, לא, אני לא יכול בעבודה הזאת עוד יום אחד לעבוד. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, זה אני סלסמן של שיפוצים. אני בא לכל מיני אנשים, תמימים, אני צריך לשכנע אותם, לשפץ את הבית, לעשות מטבח חדש. אני רואה אנשים כאלה חסרי שכל, עומדים כבר רגל אחד בקבר, בגיל 90 הם מחליטים פתאום לשפץ את הבית עם קצת חסכונות שלהם. אני עכשיו צריך לתפוס עליהם טרנד ולא רוצים מהם את כל הכסף שיש להם, שהם חסכו במשך כל החיים, והם נותנים, ואחר כך עושים להם שיפוץ, ותוך כדי השיפוץ הם כבר מתים. איך אני יכול לעבוד בכזו עבודה? לא מסוגל. הלב, הנשמה שלו כבר, היא לא יכולה להתחבר לשקר. לא בשביל כסף ולא כבוד ולא שום דבר. למה התורה זיקחה אותו? הוא הבין כמה זה חשוב להיות איש אמת. וממש בקה האחרונה, האמת צריכה להיות תקועה בליבו של כל אדם ואדם. תורת אמת הייתה בפיו ועוולה לא נמצאה בשפתיו. לא מצאת מהפה שלו יוצא עוול, כלום. כי מלאך השם צבאות הוא. אם תהיה ישר ולא תשקר בשום מחיר, תגיע למדרגת מלאך. כי מלאך השם צבאות הוא. שומעים? מי שכל הזמן דובר רק אמת, גם החלומות שלו זה נבואה. השם ידבר איתך בחלומות, כמו נביא. למה היום החלומות שלנו מורבבים אמת ושקר, או ברוב הזמן רק שקר, לא יוצא כלום? בגלל שכל היום הראש שלנו מעוות ומלא בשקרים וכל מיני תינופת. זה מה שיוצא בחלומות. האדם חולה מהרהורי ליבו ביום. מה שהוא מערער ביום זה מה שבא לו בלילה. שומעים? לכן אם תנקה את המחשבה שלך ואת העיניים שלך ותדבר רק אמת וכל כולך אתה לא זז מילימטר מהצדק, תראה שבלילה מגלים לך סודות. הרי הקדוש היה בזמן שישן מדבר דברי תורה מהעולמות העליונים הכי גבוהים. בזמן שהיה ישן רבי חיים ויטל היה כותב כל מה שיוצא לו מהפה, כמעט את כל הקבלה שיודעים היום בעולם זה מהחלומות של הארי. בזמן שהיה ישן, מרוב שהוא היה טהור, הנשמה, סך הכל אפילו 40 שנה הוא לא חי. 39 שנה, זהו. הרבה היו ככה, הרבה. הגיעו בקושי לגיל 40, רמח"ל, רב נחמן ברסלב, אורח חיים קצת עוד כמה שנים חי. מדהים מה שהיה פה. שומעים? אז ככה. כי שכר האמת גדול מאוד. ילמד תורה וידע את האמת של השם, ויוכל לעשות את המצוות על אמיתתן וכהלכתן, ולעולם יודע לאמת. שומעים? אפילו איש קטן ובזוי זרק לך את האמת בפרצוף, תודה. מי, תגיד לו, מי אתה? מי הוא שידבר אליי ככה? מי הוא בכלל? אני למדתי 50 שנה, הוא בקושי רק אתמול חזר בתשובה, הוא מדבר איתי ככה, אומר לי ככה. מה שהוא אמר אמת או לא? אם זה אמת, גם אם זה יהיה נמלה, גם זה יהיה הפועל הישמעאלי פה שמנקה את השירותים, יצא ויגיד לך, כבוד הרב, שמעתי כך וכך, ואם זה אמת, וגם כן אם זה ביטל לך את הדרשה, תודה על האמת. כי האמת היא לא תלויה במי שאמרה. זה לא משנה מי אמר את זה. זה אמת אליבא דהשם או לא? אמת או לא אמת? אם זה אמת, אין לך מה לענות, מה אתה מוציא כזבים ושקרים? להתרגל רבותיי, סך הכל עד ראש השנה לא להוציא שקר אחד. כלום. לא לשוטר שעוצר אותך, ולא לשכן,
ולא לבוס בעבודה, ולא לפועלים, ולא כלום. רק כל הזמן לחשוב, אני לא משקר, אין יותר שקרים, אין. אם תתרגלו לזה, אתם נהפכים לצדיקים ממדרגות שלא חלמתם. הכל יבוא אחרי זה בקלות. כי זה חותמו של הקדוש ברוך הוא. לא לשקר לא ליהודים, לא לשקר לגויים, לא להטעותם בשום עניין, שנאמר, אתה רוצה להיות בימות משיח, אתה רוצה לשרוד? רוב העם לא ישרוד בביאת משיח, שיהיה לכם ברור. כל המחלל שבת, כל הפועלי נידה, הם בצרות גדולות מאוד. אם משיח בא היום, לצערי הרב, אני אומר את זה בדמעות, הם עבודים, מה נעשה? אבל מי שכבר שמר ונהיה והתחיל להתקדם, זה לא מספיק. שימו לב מה שכתוב פה. אומר ככה. אומר שארית ישראל, מי שישאר בעם ישראל בימות משיח, אחרי גוג ומגוג, אחרי הניקיון הגדול, שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב, ולא יימצא בפיהם לשון תרמית. היהודים שישארו בתקופת משיח ובתחיית המתים, זה אך ורק יהודים שלא מוציאים מילה שקר מהפה. לא כזב, לא תרמית, לא גנבות, לא הונאות, לא כלום. אז אני מה אומר? בואו נתרגל מעכשיו. יאללה, תירונות, נתחיל עכשיו להתאמן. כל פעם שאתה אומר שקר מהפה, ישר כנס, 50 שקלים כנס, 100 שקלים, 1,000 שקלים, כל אחד לפי הכיס שלו. מה אתה נראה כזה נדיב? אני לא נדיב, אני קמצן גדול. אז למה אתה ממלא את הקופה כל שעתיים? אני כונס את עצמי, על כל שקר אני נותן כסף. ככה תתרגל מהר. יום, יומיים, שלוש, הכיסים שלך יישארו ריקים. תלמד טוב טוב שהשקר יש לו מחיר. זרע הקדוש ברוך הוא, הוא זרע, הקדוש ברוך הוא זרע בעולם את בני ישראל, את היהודים בכל העולם, כדי שהתווספו עליהם גרים. בזמן שהם מתנהגים עמהם בלא מרמה, כן, אז הם מקיימים את החיוב הזה ואהבתם את הגר וכו'. אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. טוב לצדיק להיות נידון ביסורים של איוב כל ימיו. שומעים? העיקר לא להיות איש של שקר, איש שמשקר, איש שמחזר וכו'. הרשעים, הקדוש ברוך הוא נתן להם את גמולם בהנאה מועדת בעולם הזה בלבד. הם מקבלים את השכר על כמה מצוות שהם שמרו, ובזה השם מוחק אותם לחיי הנצח. צריכים היום אנחנו להחליט, האם אנחנו רוצים להיות מאלה שיקבלו וילה בסביון או בלא יודע איפה, ומכוניות יפות, וחשבונות בנק שמנים, ובגדים מפוארים, וכל מיני שטויות ובבלט. האם אנחנו רוצים שבזה נפסיד את חיי הנצח, או שלא מעניין אותנו העולם הזה והשטויות פה, אלא להידבק בהשם, באמת, לא לזוז מילימטר ממנה, לא ללכת יותר לחתונות מעורבות, לשמחות של גברים ונשים, לא להיכנס לתרבות הגויים, להתחיל להתלבש כמו בני אדם, יפה ומכובד, בלי כל מיני בגדים עם חורים וכל מיני צבעים שלא מהג'ונגל, לא יודע מאיפה. כי איך שאתה לבוש, זה משנה לך את הפנימיות. התצוגה החיצונית משפיעה על הפנימיות. לכן בצבא שם מלבישים את כולם במדים. למה אחד בא ממשפחה עשירה, מסתובב ככה כמו טווס, חביבי בואו נשים עליך את המדים מתקופת אנטיוכוס, יצטרף פה לכל החיילים. למה? שלא תתפוס עלינו עכשיו פה גאווה, כן? מכניסים את כולם, הלבוש משפיע על הבן אדם. באמריקה, אם אתה רוצה לעבוד בשביל חברה מכובדת, אם לא תתלבש חליפות הכי יוקרתיות, אף אחד בכלל לא יקבל אותך לרעיון עבודה. אפילו זה שמחלק את המכתבים בא עם חליפה ועניבה. כי אנשים מכבדים את עצמם. מי שעובד בסבלות ובניקיונות, אז הוא לא עובד ג'ינסים. כל אדם אחר, בכל עבודה,
לובש חליפה. עכשיו הייתי בשבתון ברודורף אסטוריה, פה בירושלים. המלצרים הישמעאלים היו לובשים חליפות של 2,000 שקל כל אחת. שובחות, הכי משובחות שיש. מלצרים, להקים את השולחן, את הצרחות. למה? הם בחברה של אנשים מכובדים. אנשים מכובדים לא אוהבים את הלבוש השכונתי הזה. מי שמייצג את הקדוש ברוך הוא, מילא אתה רוצה להתלבש כחרדי, הלוואי. תלבש שחור לבן, כמו שהחרדים מתלבשים, תשייך את עצמך למחנה השם. אבל אם זה כבד עליך, לא יש לך עכשיו שחור לבן, ציציות בחוץ, כובע שחור, זה עדיין לא הדרגה שלך. לפחות תתחיל להתלבש אלגנטי. מה זה כל הנשים האלה, הקרועים עם הפסים, עם כל מיני קשקושים? מה זה כל מיני חולצות עם כל מיני ציורים? מה אתה, את הבן של הקדוש ברוך הוא? תחשוב רגע, אם עכשיו משיח יבוא, אתה תופיע ככה עם הג'ינסים האחורים, ככה אתה תבוא לקבל את פניו? מה, אתה תבוא אליו עם זקן של טייש? תבוא אליו עם הגיל באוזן? או שאתה מרמיר, תרוץ מהר, מהר, תספר אותי, תן לי חליפה יבר, למה? מה קרה? שמעתי, המשיח הגיע בירושלים. איך אני אבוא אליו לבוש ככה? אז משיח ככה והשם לא? אם היה עכשיו הבבא סאלי מגיע אליכם הביתה, אתה בא אליו עם ג'ינסים חורים? או שהיית מתבייש? אני יודע, חלק מכם מסתכלים עליי כאילו מאיפה נפלתי. תנסו אותי, מה אכפת לכם? חודש תנסו להחליף את הלבוש, תראו איך זה משפיע לכם על כל החיים. גם הרבה מהדתיים בעולם, מה שנקרא הציוני, אם הם היו מתלבשים אחרת, הם היו עוד יותר צדיקים. יש ביניהם מוכנים למות בעד המדינה, בעד ארץ הקודש, לומדים תורה, הכל. אם הם היו מפסיקים להתלבש ג'ינסים, סנדלים, שלום פרים, כל מיני דברים, הם היו עוד יותר עולים במדרגות. כי הלבוש משנה את הבן אדם. ברגע שאתה מתלבש כמו גויים, במילים אחרות, מהתת מודע אתה משדר, הם לא מגילים אותי. הם לא מגילים אותי. התורה אמרה, אתה צריך להיגאל מכל תרבות הגויים, להיגאל, לפרוש מזה, לא להתחבר לזה, לא להתערבב עם זה. ברגע שאתה מתלבש כמותם, אתה בעצם משדר מהתת מודע, אין לי שום בעיה עם הצרפתי הזה מצרפת, עם הג'ינסים האחוריים או עם הפרוצה הזאת מניו יורק. אין לי בעיה. זה בסדר, אני גם לבוש כמותם. אין לי בעיה עם הספמים והסקנים האלה של הטייש וכל הדברים המוזרים האלה שהם לומדים הסרטים שלהם. אין לו בעיה. למה? כי הוא לא מחובר להשם. אתם ראיתם פעם תלמיד חכם שמתלבש ככה, אחד בעולם, בכל מגזר שהוא, בכל מגזר, אפילו כיפות סרוגות. הרבנים שלהם לובשים גם כן ג'ינסים וסנדלים? לא. הרבנים שלהם חרדים לתפארת. הם לא מתלבשים כמו שצריך, והם מייצגים את השם, והם עמלים בגמרא. אז למה, אם הרב שלך ככה, אז למה אתה מתלבש ככה? למה? למה? זה סוג של פורקן עול. מצד אחד, אני לא רוצה להיות בחלל שבת, אני לא רוצה לאכול טרף, אני אוהב את השם, הכל טוב ויפה. מצד שני, אני רוצה לחילוני, להיות חילוני. אל תגיד לי להתלבש כמו אדם שומר מצוות. העיקר שאני אשאר כמו החילונים. זה לא עובד ככה, רבותיי. הלבוש משפיע על הפנימיות. אני לקחתי אדם אחד, חבר שלי, כהן, לאוטיסט בניו יורק. בן שני זה רב גדול, יש לו ילד אוטיסט. זה היה לפני 20 שנה. החבר שלי נכנס בדלת, עכשיו החבר שלי עובד באזור של שחורים, זה כמו ארלם, כולם שם עושים ג'ינסים וזה, הוא עובד שם, הוא עובד בנדלן, הוא לא מתלבש כמו יהודי, הוא מתלבש גם ג'ינס, הוא לא שם כיפה, כי הוא עובד במקומות של הערב, הוא שם כובע כזה בייסבול, והוא הולך לשם, איך שהוא נכנס בחדר, מילה הוא לא דיבר בכלל, עכשיו אנחנו הלכנו לשכונת בורופר, זה כמו 100 שערים, כולם שם חרדים, הרב שם חרדים, כולם חרדים. אמר, בוא תתלבש כמו בן אדם, שלא תבוא לשם עם ג'ינס. אומר, ברור, הופיע כמו דוס, חליפה שחורה, חולצה לבנה, כיפה שחורה גדולה, הכל. לא, מי שלא מכיר אותו בחיים לא יודע שהוא מתלבש ג'ינסים ביום יום. איך שהוא נכנס במסדרון, האוטיסט, בשיא הקריזה, עוד מעט שעובר את הקיבורד של המחשב. התבייש לך, למה אתה מתלבש כמו גוי? אולי לא דיבר, ישר אומר לו, תתבייש, לא. אז החבר שלי, יש לו פה, ענה לו, מה אכפת לך מהחיצוניות, העיקר הפנימיות? אמר לו, טעות בידך.
החיצוניות מביאה לידי פנימיות. השינוי מתחיל מבחוץ. אין שינוי שמתחיל מבפנים, הוא קודם כל מבחוץ. אחרי זה זה משפיע על הפנימיות. בגלל זה גם תיקח עבריין עכשיו, תלביש אותו כמו עורך דין, תבוא אחרי חודשיים, פתאום תראה כל השפה שלו השתנתה. בוא נע, איציק, מה אתה היית לפני לא מזמן, כללות, זה, תקירות, איומים, מה נהיית לנו עכשיו עורך דין? לבשת אותו חודשיים בחליפות, כל החיים שלו השתנו, כל המהות שלו השתנתה. זה פלא, כי אנשים לא מייחסים פה בארץ חשיבות ללבוש, אבל הלבוש משנה מאוד את האדם. רואים גם בישיבות, מה? כמה יש לי אלפי תלמידים שעברו אצלנו, אלפים. באו לבושים ככה עם כל הלבוש החילוני, לאט לאט השתנה הלבוש, וכל הבן אדם השתנה, כולו. למה? זה משפיע מאוד. ורואים את זה רבותיי, ואני יודע שחלק מכם אולי לא נעים לא לשמוע את זה, ואולי גם אתם לא מקבלים את דבריי, אבל זה בדוק ומנוסה שנים רבות. אני אתן כמה דקות זמן לשאלות, רק לפני זה אני רוצה להודות קודם כל לראש הכל, לראש כל, לאהבת חינם, הרב מאיר הסייג על הערב, וכן הרב יוחנן, שהוא בעל אכסניה של המקום, כל אלה שתרחו וארגנו ועזרו, גם פה וגם בשאר הדרשות, קשה לפעמים להודות לכולם, כי זה הרבה אנשים, אבל דבר אחד בטוח, שכרם מובטח בגדול בשמיים. השידור הזה משודר עכשיו בשידור ישיר לכל העולם. כל מי שמבין עברית, ויש לי בדפי פייסבוק, הם מחברים את כולם מעל 200 אלף איש. וזה שולח את זה לרוב האנשים ברשימה, זה שולח את זה לעשרות אלפים של אנשים. זה לא 200-300 איש, זה הולך ל... עשרות אלפי אנשים, ועוד אנשים רואים את זה אחר כך, ואחר כך אנחנו שמים את זה בדיסקים, ואחר כך מחלקים את זה בכל פינה פה, וזה מגיע למי יודע כמה אנשים. אז כל בן אדם שטרח וארגן ערב, קנה את עולמו. בערב הזה הוא כבר עושה יותר זכויות ממה שיעשה ב-80 שנה של החיים שלו. בלי ספק בכלל. אין בכלל ספק. אתה ארגן ערב אחד כזה גדול, כבר הרווחת יותר זכויות על 80 שנה של עמל, לא תגיע לזכויות של ערב אחד של זיכוי הרבים. דיברתי על זה הרבה בנתניה, זיכוי הרבים. כמה כדאי להשקיע בזה. גם אנשים טיפשים יכולים לעשות זיכוי הרבים, גם עניים, גם חסרי קול. היום זה עידן של לחיצות כפתורים. טק, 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 אתה שולח ל-1,000 איש. טק, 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 עוד 500, טק, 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 עוד 1,000. אתה יכול לזכות עשרות אלפי אנשים ביום. וזה גם לא לוקח הרבה זמן. צ'יק, צ'יק, צ'יק. זה הולך מנה יותר קל, שימו לב. הקדוש ברוך אומר, יאללה, רק שלח. שלח את התורה שלי לכל החבר'ה שלך, חילונים, בני דודים, חברים, בעבודה. תלחץ כבר על הכפתורים. אני לא מצליח להבין. בן אדם מקבל עכשיו בוואטסאפ איזה דבר תורה של איזה רב שעורר אותו ומצחן בעיניו. איך זה ייתכן שהוא שומר את זה רק לעצמו? איך זה ייתכן האגואיסטיות הזאת? איך הוא לא מעביר את זה ישר לכל ה-500 איש בטלפון שלו? איך זה ייתכן? זה לא נתפס לי בראש. ועוד יש על זה שכר כזה ענק, גם אם לא היה על זה שכר. איך? הרי כתוב לא תעמוד על דם רעך. אולי יש עוד 2-3 שיתעוררו. נכון או לא? כשנכנסתי לכאן, יש כאן איזה דוקטור, חיכה לי בכניסה. רופא, אמר לי לפני שנה, לא ראיתי שאומר כלום, לא, שום דבר, כלום. דיסק אחד שלך הפך אותי לחרדי למהדרין. לחלוטין, ואשתו, והילדים, ומה לא. דיסק אחד הזה, מישהו שילם אותו פה בארץ. יש איזה מישהו בארץ שזה בא מהמעשרות שלו. והדיסק הזה עכשיו יציל משפחה, ויהיה להם נכדים ונינים, וזה יגדל לשבט של 1,000 שומרי מצוות. ומישהו אחד, איזה פועל, שמרוויח 4,000 שקל בחודש, נתן כמה שקלים מהמעשרות שלו ליואל פה. יואל עומד פה בכניסה, יש לו דוכן. תראו ביציאה, הוא כל הרשב שלנו בהתנדבות כמובן, הוא בא, שם דוכן, אנשים נותנים לו בכניסה וביציאה תרומות, בכסף הזה אנחנו עושים עוד דיסקים, ומצילים עוד נפשות, ומחזירים אותם בתשובה, וכל משטרם נהיה מזכה הרבים, בגדול. ככה זה עובד, לא לפספס את יואל, כדאי לכם, זה השקעה אדירה.
טוב, סיכמנו את הכל, בוא ניתן קצת זמן לשאלות. יש גם ציציות שם בסוף, העוזר היקר שלנו, שחר שמאי, הוא מוסר נפש יום ולילה, זכות הרבים, ציציות בחינם, יש כאן הרבה USB שלי, USB, דיסקונקים, כל הדרשות, קבלו אותם בחינם. מי שתורם ליואל ומי שישים ציצית, ייתנו לו גם דיסקונקי בחינם. בבקשה, תנצלו את זה, יש שם 1,000 שעות דרשות על הדיסקונקי. לכל השנתיים הבאות, כן, בבקשה. לכל רם. מותר לשקר כדי להתחמק מכל עבירה שהיא. וקל וחומר מעבירה כזאת של חתונה מעורבת, של שיש שם חילול השם. אפשר להגיד, הייתי בדרך, נהיה לי פנצ'ר, אפשר להגיד, הבנתי את המסכות של האוטו, אפשר להגיד, לא הרגשתי טוב, אפשר להגיד הכל, העיקר לא להכעיס את הקדוש ברוך הוא. וגם האנשים פחות יכעסו, לא יקפידו. אז ככה זה גם שקר לשם שלום. כן, עוד שאלות? כן. נכון? הרמב״ם כתב על זה. קודם כל הרמב״ם אמר, אם אבוא לומר את הדבר, שמע טוב את דברי הרמב״ם. השאלה היא, יש אנשים שלא אוהבים מוסר, מדברים חזק, הם בורחים. הרמב״ם מתייחס לשאלה הזאת בהקדמה לספרו מורה נבוכים. הסתכלו שם בהקדמה של הרמב״ם. הרמב״ם אומר, אם אבוא לומר את הדבר, בעבור אותו אחד הנעלה, בעבור יהודי אחד, לא לדחוף, יש ציציות מספיק לכולם. אתם זונים? הרמב״ם אומר, גם אם אני אבוא להגיד את זה, בעבור יהודי אחד, יהודי אחד, נעלה, נעולה, שיתקרב ויקבל את מה שאני אומר לו, אף על פי ש10,000 שכלים, ככה הרמב״ם קורא להם, יתרחקו ויחסו, אומר את הדבר בעבור האחד המעולה ולא החוש להמון המגונה, כי כלל בידינו חייבים להגיד מה שכתוב בתורה. עכשיו החשבון שאתה עושה אותו הוא חשבון מוטעה. זה לא רק אתה, זה הרבה רבנים עושים את החשבון הזה, זה טעות, החשבון הזה הוא טעות מן היסוד. תשמע טוב, אם הקדוש ברוך הוא היה חושש שחלק מהדברים בתורה שלו יפחידו אנשים, למשל מחלל שבת מות יומת, למשל חנק, הרג, שריפה, קרת, כל הדברים האלה שכתובים בתורה, נכון? אם הקדוש ברוך הוא היה סובר שהתורה יכולה להרחיק יהודי ממנו, לעולם הוא לא היה כותב את זה בתורה, כי לא מצילים אחד עם הדם של יהודי אחר. לא מצילים את ראובן על ידי שהורגים את שמעון ולוקחים לו את הדם. ואם התורה הייתה מרחיקה חלק מהאנשים ומקרבת חלק אחר, הקדוש ברוך הוא בחיים לא היה נותן כזו תורה שהיא תעזור לחלק מהיהודים ותערוג את החלק השני. אלא במה מדובר? יש אנשים שהם פשוט נוכלים, כזבנים, שרוצים לחיות בשקר. וברגע שאומרים להם את האמת, הם עושים סקנדל והצגות כדי לברוח כשהם יוכלו להמשיך בעבירות. אין לך מה להתרגש מהם. אתה לא הרחקת אותם בכלום, הם כבר היו במדרגה של אפס, והם נשארו במדרגה של אפס. ואם הם ברחו, הם יחזרו עוד חודש. אין לך מה להתרגש מהם. אם אני הייתי שומע לאלה שהתחילו בתחילת דרכי, שהתחלתי לדבר לאמריקאים, זה היה אחרי שנפלו מגדלי התאומים. עד אז הייתי מדבר בארצות הברית רק בעברית. כשהתחלתי לתת דרשות לאמריקאים, אמרו לי, כבוד הרב, זה ליגה אחרת זה. אתה לא יכול לדבר איתם כמו שאתה מדבר עם הישראלים. יעיפו אותך, לא יזמינו אותך, לא ידע... אין סיכוי בכלל. זה אמריקאים, הם לא יכולים לשמוע כאלה דרשות. אני אמרתי, אין הבדל, אמריקאי, בוכרי, פרסי, ישראלי, כולם יהודים, כולם, הקדוש ברוך הוא נתן להם את התורה באופן שווה.
אם השם לא פחד להפיץ את התורה שלו לכל העולם, שכולם יקראו ויראו, אם הוא היה פוחד, היה שם את זה בזוהר. מה שהוא רצה שרק ליחידי סגולה ידעו, הוא יחביא את זה בזוהר. זה לא מופיע בתורה. מה שכתוב בתורה, השם רוצה שכל יהודי ידע, אפילו ילד בכיתה א' בישיבה לומד את זה. זה חוכמה, זה public information, זה לכל העולם. אין לאף רב שום זכות לעשות חשבונות, להחביא חלקים מהתורה מהציבור. זה טעות חמורה, זה הצעת השטן. מי שעושה את זה הוא לא מחזיר אף אחד בתשובה, אני אומר לך את זה. היחידים שמחזירים בתשובה זה אנשים שמדברים הוכחות, מדברים מוסר חזק, מדברים על שכר ועונש, ככה חפץ חיים אמר, לא אני. חפץ חיים עשה אספה, שחייבים בכל דרשה לדבר חזק על שכר ועונש, אם לא הדרשה, לא רק שלא מועילה, היא מזיקה. ברגע שנותנים מחמאות לרשעים, הם נשארים רשעים. אם אומרים להם דברים שנחמד להם לשמוע, אין שום סיכוי שהם ישתנו. ואם אומרים דברים חזקים והם כועסים, מה קרה? שיחסו. עד רבה הם מתביישים, שילכו ויחסו. אני לא מבין מה. אם פגעת ממישהו והוא ענה לך, אתה נפגע, בעיה שלך. בעיה שלך, אין מה להתרגש מהם. אני אומר לכם, אני מסוג. צריך לדעת איך להגיד את זה, וצריך לדעת מתי לעשות. צריך לדעת איך להגיד, זה בלי קשר. אז לא דיברנו. צריך לדעת איך להגיד, יש דרך איך מוכיחים, לא מתקיפים ומעליבים בן אדם ברבים. צריכים לקרוא לו בצד, או שצריכים לתת לו דיסק, שישמע ויתחזק. ואם הוא כועס ומתלונן, אין מה להתרגש. אין מה להתרגש. עשרות פעמים אנשים כעסו ואמרו, מפחיד, הרג אותי, איזה דרשה, לא נהניתי, ואחרי חודש, חודשיים חזרו בתשובה. אין מה להתרגש מכל הערה ונביחה וצרצור. ותלונות, פשוט מאוד, זה הצעת השטן. השטן דואג שלדרשן הוא בא והוא מדבר למאה איש, ותמיד יהיו איזה שלושה ארבעה שיתלוננו ויגידו, וואו, קיצוני, מפחיד. ככה השטן משיג את המשימה שלו, שאלה שרוצים לשמוע את האמת, אין מי שישמיע להם את האמת, כי כולם פוחדים שיגידו שהם מפחידים. אין מה להתרגש מהם. הדרשנים הכי מצליחים, תבדקו אם אני צודק או לא, זה אלה שמדברים חזק. זה הרב מאיר אליהו, זה הרב בן ציון מוצפי, זה הרב איתן בגדדי, זה הרב רונן שאולוב, זה רבנים שמדברים חזק, ויש להם הרב מנחם אדרי, מדברים חזק, כל דרשה מינימום 10,000 אנשים לייב, ועוד 10-20 אחר כך, ואלפי בעלי תשובה שחוזרים בזכותם בתשובה, ואלה המשעשעים שמספרים סיפורים ובדיחות, 5 בעלי תשובה בחודש הם לא עושים. אני אומר לכם, אני חי בעולם הזה 23 שנה, אני יודע מה הולך. שום דבר הם לא עושים. הם יכולים להניח לאנשים תפילים, יכולים לעשות כל מיני דברים, אבל להחזיר אותם בתשובה אחד ששונא את הדת, קשה מאוד. מי שמזעזע להם את הנשמות, מקרב אותם לאבינו של השמיים. ועוד פעם, אם הם מתלוננים, זה סימן טוב. אני הייתי בדרשה בחולון, שבתון, דיברתי מה כתוב על מחלל שבת. היה שם איזה אחד, קם, זרק את הכיסאות ויצא. כולם ככה נבוכו. ואני אמרתי להם, רבותיי, אין לכם להתרגש ממנו. הוא האיש שמת מספר אחד פה בעולם היום. אמרו לי, מה זה איש שמת? זה אין לו דרך ארץ. אמרתי, הוא כואבת לו האמת הכי הרבה. בגלל זה הוא משתולל. הוא עכשיו הבין שהוא כמו גוי, ואין לו חלק לעולם הבא. ועוד מעט הוא ייפטר מן העולם, והקדוש ברוך הוא ייתן לו אנשים קשים. עכשיו שהוא הבין את זה, אז הוא משתולל. הוא משתולל. גם אם אני חס וחלילה הייתי הולך לרופא, והיה אומר לי זה בשורת מוות חס וחלילה, אולי גם אני הייתי הופך את השולחן מרוב תסכול. נכון או לא? זה לפעמים קל להוציא את העצבים על הרופא. אבל במציאות זה מראה שכואב לך. אם אחד אדיש, כלום. מה זה מראה? שמה נכנס לי פה, יצא לי פה. אין לה להתרגש, רק זה מה שהוא העיר לו, זה נכון. צריך לדעת איך לדבר עם האנשים. קודם כל הוכחות. התורה היא מן השמיים. עכשיו בוא תראה מה כתוב בתורה. אז עכשיו הוא כבר מבין שזה לא הדרשן, זה השם. זה תורת אמת. הוא מתחיל לקרוא, הוא משתנה. אין פה חוכמות. ומי שלא ישתנה, הבעיה היא שלו, לא שלך. אתה עשית את מה שמוטל עליך.
ומי שלא רוצה, בעיה שלא, מה אנחנו יכולים, חייבים להשתחוות לכל רשע? לא רוצה, לא צריך. נתנו לך הכל, אתה לא רוצה לשמוע, אתה מתעצבן, אתה בורח, בבקשה, תברח. אנחנו עוד שלנו נמשיך לעשות. עוד שאלות? כן. מקום רב. חותמות של הקדוש ברוך הוא אמת. לדבר איתו, לעבור לשבתות, לישיבה, חודש אלול, להתחזק, לספוג קצת מהקדושה של הישיבה פה בקריית ספר, נא לפנות אליו. הנה הוא נמצא כאן. כן. אני אומר, הרב אמר, חתומו של הקדוש ברוך הוא אמת. כן. שהאמת מתרגע על אדם, זה רק את הארץ, אתה תשלח אמת על אדם. כשהאמת נופלת על האדם, שומע אותך טוב, אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. שאל אותי אחר כך, נראה מה אני אענה לך. עוד שאלות? בכל רם אבל, כי קשה לשמוע, כן. הרב אמר שצריך לדבר את השם, צריך להגיד את האמת. אם אדם מרגיש באופי שלו, לא נמשך לסגנון הזה. אבל אדם שהוא מדבר עם ציבור, הוא מרגיש שהוא נמשך לסגנון אחר ו... מה, סגנון הדין? שילך למי שמדבר עדין. יש אנשים באופי שלהם לא יכולים לדבר חזק. לא יכולים, זה האופי שלהם. אין מה לבוא אליהם בתלונות. הם לא יכולים, זה לא... כל אדם יש לו את הסגנון שלו, של החיים. יש כאלה מדברים גבוה, בהתלהבות, יש כאלה מתונים, מונוטונים, הם מדברים אחרת. כל דרשן יש לו איזה סוג של קהל שהוא מועיל להם, זה ודאי, כן? אנחנו שאלנו איזה דרך היא הכי יעילה. הדרך הכי יעילה, כמו שהחפץ חיים אומר, זה לדבר על שכר ועונש, מה המחיר של המעשים. אבל יש כאלה אחרים שלמשל מדברים על אמונה. גם זה חשוב מאוד. אפשר הרבה לחזור בתשובה משיחות של אמונה. מדברים הרבה על אהבת השם, על אמונה, אמונה, אמונה. יש אנשים חוזרים בתשובה בזכות האמונה. נכון שהחזרה בתשובה שלהם זה אולי תהליך יותר איטי, זה ייקח יותר זמן, אבל זה ודאי מועיל. אלה גם כדרשנים חיובים מאוד. כן, הרב יגאל כהן ועוד כמה שמדברים חזק על אמונה, הם דרשנים חשובים מאוד, והם מועילים הרבה ומחזקים הרבה אנשים בחיי היומיום ומקרבים אותם. אבל תדע לך שהדרך הכי מהירה זה הוכחות שהתורה היא מן השמיים, שומע? ואז אתה נותן לבן אדם קצת, מתחיל לתת לו מוסר, הוא מתחיל לראות את החיים שלו שהכל שקר, ואז אם יש בו קצת אמת, הוא מיד מתחיל להשתנות. אז אתה יכול להכניס לו אמונה וכל מיני דברים אחרים שעוד יותר יבנו את האישיות שלו. אבל כמו שאמרתי, מי שלא מסוגל לדבר חזק, שידבר חלש, ונראה מה יהיה התוצאות שלו. הכל פה זה עניין של תוצאות. אתה משקיע את החיים שלך, אתה נותן זמן כל כך הרבה, אתה רוצה להשיג תוצאות. תוצאות אתה רוצה. הנה אנחנו עשינו סרט על שבת. כמה זמן? אולי 40 דקות. מאות אלפי צפיות, עברת מיליון כבר. פה 100,000, פה 50,000, פה 20. בכל כך הרבה ערוצי יוטיוב. אתה יודע כמה אנשים שהלכו שזה שינה להם את כל החיים? הנה הדוקטור שהיה פה הערב. אמר, שאלתי אותו, איזה דיסק שינה לך את החיים? אמר, ההרצאה על שבת. הרגת אותי. אז זה הוא, אשתו, כל הילדים שלו, כל הנכדים שלו, כולם רק מהסרטון הזה. הצלת פעולה 10 נפשות, לא יודע כמה.
אתה מבין? אז מה זה? זה רק משפחה אחת. אתה יודע כמה אנשים נהיו שומרי שבת מהסרט הזה? וזה סרט חזק מאוד שמראה מה יהיה סופם של המחללי שבת. ואני גם מסתכל לפעמים בתגובות. על כל מיני התגובות, הרוב המכריע הוא בעד. יש כאלה שמנבלים את הפה ומקללים וזה, אז מה, מי מתרגש מהם? מה, כל אחד שנובח ברחוב צריך להתרגש ממנו? העיקר כל כך הרבה מתחזקים. מה אכפת לך? יש כאלה שזה לא מוצא חן בעיניהם לדעת שהם יקבלו סקילה לחילול שבת וכרת, זה בעיה שלי? מה, אני כתבתי את התורה? שיעברו בתלונות, הקדוש ברוך הוא, שילכו לכותל ויכתבו מכתב תלונה לבג"ץ. הבנת? זה לא בעיה שלי. כשאני אומר מה שכתוב בתורה ומקללים אותי על זה, עד רבה, זה עונג גדול. זה רק משפר עוד יותר את העולם הבא שלי. שיקללו, מה אכפת לי? הרי לחזור בתשובה הם לא יחזרו. אז שיקללו, אז עוד יותר נרוויח בזכותם. אז מה קרה? העיקר שהאחרים מתחזקים, זה מה שחשוב. הבנת? כמו שהרמב״ם אמר, אני מציל אחד, 10,000 שחלים בורחים. בעיה שלהם, לא מעניין אותי. זה רמב״ם, זה לא אני. בעבור ש10,000 שחלים ילכו, יברחו, לא ירצו לשמוע יותר. שומע? עוד שאלות? תודה רבה לכולם, רבותיי, לילה טוב. מי שרוצה ציציות ודיסקוקים